טוב, ברוכים הבאים לשיעור. אנחנו הפסקנו פעם שעברה כאשר נגענו בנוסחאות יסוד של זרם חילופין. אני לא נכנס עכשיו לכל ההסבר, למה, מה, מו, מי, הסברנו את זה בעריכות, את כל הנגזרות וכו'. יוצא שאם אני רוצה לפתור תרגיל בזרם חילופין, אני צריך לזכור כמה נוסחאות. נוסחה אחת, שמתח אפקטיבי, אם אני רוצה לעשות מתח שהוא דמוי DC, אני צריך לקחת את האמפליטודה שלו, חלקי שורש 2, ולהצמיד לו את הזווית. זוכרים את הדברים האלה, חבר'ה? עם הסיפור, עם הדודה, עם הבוילרים וכו', אמרנו שאנחנו מוצאים מתח אפקטיבי שנותן לי את אותו אספק כמו DC. כמו DC, זה כאילו DC, זה לא באמת DC. אותו דבר בדיוק יהיה לנו גם בשביל זרם. לוקחים את האמפליטודה שלו, חלקי שורש 2, תכף נראה את זה דרך התרגילים, ומצמידים לו את הזווית. עוד נוסחה נורא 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 חשובה, סלילים חבר'ה, אנחנו מדמים אותם לדמוי נגד, לפי הנוסחה הזאת. קוראים לדבר הזה אגב. זה כאילו נגד, זה התנגדות שדבר נורא מוזר, היא גם תלויה באומגה, אומגה זה תדירות זוויתית, מה המהירות של הגנרטור, מהירות סביב של הגנרטור, אבל יש לה גם קידומת J, אני מזכיר לכם, הכפלה ב-J זה סיבוב ב-90 מעלות. מה יוצא לנו בעצם? אני שוב מזכיר, זה בקצרה ממש, יש לנו את הציר הממשי, ויש לנו את הציר הדמיוני. כל מה שנמצא על הציר הדמיוני זה כאילו, זה, לא, זה כאילו ממשי, כאילו קיים. אז אוטומטית ה-XL נמצא פה, בזווית 90 מעלות, הוא כאילו נגד, בעצם כתוב פה J, כאילו נגד שהגודל שלו אומגה L. ולפי אותו פטנט, לפי אותו פטנט, קבל גם מתנהג לפי אותו פואנטה, כאילו קבל רק בזווית של מינוס 90. רק לא נגיד כל פעם כאילו נגד, גם לדבר הזה קוראים אגב. ואמרתי שהדברים יותר יובנו דרך תרגילים, וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה היום. אבל בגדול, אלה נוסחאות היסוד, ואיתם אנחנו נרוץ. עכשיו, אתם יותר אוהבים, במקום שאני מבלבל את השכל הרבה על תיאוריה, התיאוריה תובן יותר, וגם אני אכניס דברים חדשים, דרך התרגילים. בשביל התרגילים, אנחנו לא פחות ולא יותר, ניקח את הבחינה, שהייתה באמת ביום שני. בחינה חיצונית, למרות שאנחנו בתחילת החומר, אנחנו כבר ניקח תרגילים שהיו בבחינה הסופית, כיתות י"ג, רק אני אעתיק את הסרטוט, זה ממש טרי, טרי, טרי. אוקיי, אז יש לנו כאן תרגיל מי שהיה ביום שני, תרגיל 7, אוקיי? שימו לב, יש כאן במעגל, מעגל שבינינו לא כזה מסובך, אוקיי? נראה לי שכולם קולטים ש-Z2 מקביל לזה, אני אפילו לא קראתי את השאלה, כן? Z2 מקביל ל-Z3, בטור ל-Z4, מקביל ל-Z1. זה למשל שאני ארצה למצוא דבר שקוראים לו Z-Total. מה זה בכלל Z-Total? מכיוון שיש לי גם נגדים וגם אגבים, השילוב של שני הדברים ביחד, גם R, נגד רגיל, נגד ממשי,
וגם קבלים וסלילים בצורתם החדשה שקוראים להם אגב, השילוב של R ו-X ביחד קוראים לו Z. מסמנים אותו ב-Z וקוראים לו עקבה. למשל, אם תסתכלו על הנתונים, תראו, רואים איפה העכבר שלי? רואים ש-Z1, מה כתוב עליו? מינוס J 3.6 אום. מי יכול להגיד לי מה יש בתוך הקופסה שקוראים לה Z1? קבל. מי שאמר סליל, זה לא נכון, זה קבל. זה קידומת של מינוס J, שההתנגדות שלו 3.6 אום. אוקיי, אז פשוט מה עשו? במקום להפחית את האנשים, אז הם שמו ציור של מלבן, אבל אם נעשה שיקוף רנטגן, פה בעצם יש קבל. למשל, Z2, תראו מה כתוב בו, כתוב 8 ועוד J8. מה יש בעצם ב-Z2? ב-Z2 בעצם יש נגד. וגם סליל. אחר, זה נורא נורא פשוט. אוקיי, גודל הנגד 8, גודל הסליל, כאילו ההיגה של הסליל, J8 אום. לפי אותה פואנטה, פה יש נגד וקבל. ומי יכול להגיד לי מה יש ב-Z4? נגד. נגד תמיד יהיה בזווית 0 מעלות. בעצם 1.6 בזווית 90, תזכרו, אם תכניסו את זה למחשבון, המחשבון יראה לכם שזה בעצם כתוב ככה. J1.6 אום. אז מה זה בעצם? סליל. סליל. זה נטו סליל. אז בעצם זה המעגל שלנו. האם צריך לצייר את זה? לא. אפשר להישאר עם המלבנים, אבל מי שרוצה במחברת שלו, לסרטט עכשיו את... מתי שאין מינוס, סליל, כאילו ככה זה עובד, מתי שאין קידומת מינוס. אם יש קידומת פלוס J, זה סליל. אם קידומת מינוס J, זה קבל. זה נורא נורא פשוט. אוקיי. חסר לי פה נתון, כן. נתנו לי את כל הזדים, וגם אמרו לי שהזרם כאן, ה-1 הוא 10 בזווית 90. תנו לי את הזרם הזה, לא I-total, אוקיי? בוא נראה בכלל מה רוצים. סעיף א', אני צריך... אתה חושב את I-total ישר גם. I-total אתה יכול לחשב עכשיו ישר, אם אתה יודע את הזרם. איך אתה יכול? איך? מחלק זרם. אתה יודע את I-1, אתה עושה מחלק זרם בין השקול של Z2-3 לבין Z1, אתה מוצא את I-total. אז זהו, זה יפה. יש רק בעיה קטנה, קטנה עם הדבר הזה, הרבה אנשים התרגלו להשתמש בסולב בשביל לחלץ את I-total מתוך מה שאתה אמרת. אין סולב במספרים מרוכבים. צריך לפתור ידנית. אז אפשר לעשות את הדרך שלך, אנחנו נעשה אבל דרך קצת שונה, שתחסוך לי את הסולב. פרה פרה. בואו רגע נתחיל עם סעיף א'. סעיף א' מבקשים, חשב את העקבה. עקבה, כמו שאמרתי, זה Z. ככה מסמנים את זה. Z, שתדעו לכם. Z. כל דבר, אגב, תלמדו, כל דבר בזרם חילופין, הופך בעצם להיות מספר מרוכב. מכיוון שהמתחים והזרמים שלי הם מספרים מרוכבים, ה-X'ים האלה הם גם סוג של וקטור, בזווית 90 או מינוס 90, זאת המשמעות. כל דבר פה, נהיה חיבור וקטורי, כל דבר נהיה סוג של וקטור, ולכן גם העקבה, העקבה שזה כמו R-total, יהיה לו גודל וזווית. צריך לזכור, כל דבר בזרם חילופין הופך להיות קל נורא, אם אני יודע ואם אני מבין שצריך להשתמש בחשבון וקטורי, כלומר, מספרים מורכבים. והנה, זה מה שאנחנו בדיוק עושים, פותרים תרגיל מבחינה חיצונית. על ההתחלה, כי זה בדיוק זה. ותראו ש-Z מוגדר, הקווה, היא מוגדרת בתור התנגדות, כן? תמיד התנגדות, ועוד
X. זה בגדול ההגדרה של עקבה. והוא רוצה שניתן לו את Z total, את ה-Z השקול. אוקיי, בואו נראה איך אני עושה את זה. סעיף א', Z total. לא צריך להתרגש יותר מדי. איך עושים Z total? אמרנו, Z2 מקביל ל-Z3, אוקיי? בטור ל-Z4, והשקול שלהם מקביל ל-Z1. מסכימים או לא מסכימים? כן, כן. דברים פשוטים, כן? אם זה היה ב-DC, הייתם אומרים, אה, נכון, זה קל מדי. ולא, זה בדיוק זה. אז הנה, בואו נכתוב את הדברים. אני כותב את תוכנית פעולה, Z2 מקביל ל-Z3. לצערי הרב, לא בטוח שמעט, זה תלוי מי כותב את הבחינה, וגם לצערי הרב לא משרד החינוך, הם לא מקפידים לעשות את הקו למטה או למעלה. אצלם צריך להבין לבד שזה מספר מרוכב. לא ניכנס עכשיו לכל הוויכוחים שהיה לי עם זה, עם משרד החינוך וגם מעט. אוקיי, אנחנו מאוד מקפידים לכתוב את הקו התחתון הזה. מי שרוצה במקום קו תחתון לעשות קו עליון, לבריאות. קו תחתון אומר שיש לי עכשיו גם גודל וגם זווית. זה הכלל. אז כל זה מקביל בטור ל-Z4, אם ניקח גם סוגריים, אז כל הדבר הזה מקביל ל-Z1. אוקיי, צריך עכשיו להתחיל להציב את המספרים. רגע, אתה לא שם את הקו מתחת ל-Z4 ו-Z1? סיבה לזה? בדקתי ערנות, מותק. אתה רואה, הנה. אוקיי, בוא נראה. Z2 שווה 8 ועוד J8. פה זה 4 מינוס J4. שלחתי לכם אגב את הקובץ של השאלות, אתם יכולים לפתוח אותו בנפרד. בואו נראה, העתקתי נכון. Z4, נספור את זה, ספור סוגריים. חזקת מינוס 1, ועוד, אז היה שם 1.6, בזווית 90 מעלות. עכשיו, אולי במתמטיקה לימדו אתכם שצריך שהכל יהיה בצורה פולארית, או צורה קרטזית, חבר'ה, המחשבון שלכם אוכל הכל. תיתנו לו חלק פולארי, חלק קרטזי, חלק מה שאתם לא רוצים, זה לא מעניין אותו. העיקר זה מספר מרוכב תקני, והוא פשוט מחשב את זה. אז אני... מה זה? הוא עושה לי בלגן על הבוקר. גם לכם זה קפץ או שרק אצלי? כן, כן, גם לנו. מה הקטע, ריבונו של עולם? עוד לא התחלתי וכבר אתה עושה בלגן. עושים I8 או 8I, תזכיר לי, אבי, במחשבון? תכף נגיע במחשבון, שנייה אחת. הפלוס בכלל פה. אוקיי, וכל זה אני צריך לעשות מקביל, כמה זה Z1? Z1 זה מינוס J3.6. והסיבה אגב שעשיתי את זה בשני צבעים, את כל הקטע האדום אני יכול להכניס מכה אחת למחשבון. מת? טוב, לא נותן לי. כל החלק האדום אני יכול להכניס מכה אחת למחשבון, זה בדיוק מה שאנחנו נעשה. אוקיי, רק נראה לכם את המחשבון. אז הנה, המחשבון פה מול העיניים שלכם.
אני כבר במצב קומפלקס, אני אציב את זה, אני גם אחכה שאתם תעשו, אבל בואו קודם כל תראו איך אני עושה את זה. תמיד תמיד, לעשות, כדאי לעשות הסוגריים לפני, בחזקת מינוס 1, ועוד 1.6, בזווית, זווית זה שיפט מינוס 90. קודם כל אני עושה את זה, רק את החלק האדום אני כרגע עושה, אז אני נכנס בחזרה לסוגריים, פה אני דוחף את ה-8 ועוד. אבל השאלה של מאור, אני לא כותב J8, אני כותב 8I. צריך להתרגל לזה, אין מה לעשות. ועוד... אבי, אתה יכול ללחוץ על המינוס 1? גם פה? בחזקת מינוס 1? זה אותו דבר. כן. כן, אבל הנה, הנה. אם אתה עושה את זה, שים לב. אם אתה עושה את זה, מאוד מאוד תיזהר. למה? שים לב... זה טעות מאוד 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 נפוצה. מה לא בסדר במה שכתבתי? המינוס אחד זה עליי. המינוס אחד הלך ל... בדיוק. הוא ייתן לכם שטויות. אם אתה רוצה להשתמש בה בחזקת מינוס אחד, תדחוף פה סוגריים מכאן ועד הודעה החדשה. עכשיו, תסכים איתי מאור שלכתוב ככה, זה גם יותר לחיצות, גם יותר זמן, סיכוי לטעות, עזב, מה אני צריך את זה? יש לי כפתור, אחלה של דבר, אוקיי, זה כבר בילט אין פה. וזאת הסיבה שמתחילת השנה אני הרגלתי אתכם להשתמש בדברים, ואמרתי, מי שרוצה להשתמש כל הדבר בחזקת מינוס אחד, לבריאות, ב-DC, ב-AC, כל הגיבורים, יגידו, עזב, הנה, עשה סוגריים. תקשיבו טוב. מספיק פעם אחת ששכחתם את זה, וזה קורה דווקא בבוחן או במבחן, הלך כל התרגיל לפח. אני כבר לא מדבר על אלה, בואו נחזור רגע ל-OneNote, אני אראה לכם טעות מאוד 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 נפוצה של אנשים. תקלו שנייה רד, אני תרף, אני אמחוק את זה, אני לא רוצה שאנשים יכתבו שטויות, איך הם עושים את הבמקביל? אומרים, אבי, תפסיק מלבל את השכל. אותי לימדו בתיכון, מכפלתם, חלקי סכומם. הנה, אבי, אני עושה ככה, זהו. תפסיק מלבל את השכל. ככה זה לעשות, Z2 כפול Z3. ואתם יודעים, חבר'ה, מה יקרה? הם יקבלו טעות. מסיבה נורא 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 פשוטה. מה לא בסדר במה שעשיתי? לא הכל בכיף, אתה צריך לשים סוגריים למעלה. נכון מאוד. אם תכניסו את זה למחשבון, מה שיקרה זה הדבר הזה. זה מה שהמחשבון יעשה. הוא יעשה רק את J8 כפול 4. זה לא נכון. זאת לא הנוסחה. אתה רוצה להשתמש בנוסחה? אין בעיה. עכשיו זה נכון. עכשיו זה כל Z2, כן? כפול Z3. עכשיו, תראו כמה עבודה יש פה הקלדה, לעומת מה שאני עשיתי. ומספיק, וזה קורה, תאמינו לי חבר'ה, כל שנה, לא משנה מה, כל שנה אני מזהיר על זה, יותר מ-10 פעמים, כל שנה יש את הגיבור שאומר, אני אכתוב ואני לא איפול. ו... הוא תמיד נופל. לפחות בן אדם אחד כל שנה. אז אני אבקש, אל תהיו אתם אלה שנכנסים לסטטיסטיקה שלי, אוקיי? לא כותבים ככה. בגלל זה, גם עוד בזרם ישר, אמרתי שאני לא אוהב את הנוסחה הזאת, ואני משתמש בנוסחה עם האחד חלקי ועוד אחד חלקי, בחזקת מינוס אחד. אם אנחנו התרגלנו לזה ב-DC, אז עכשיו ב-AC זה פשוט נורא קל לי. אוקיי, חוזרים למחשבון, יש לי את כל המספרים, הכל סבבה, הכנתי את התשתית כבר מבחוץ, אני עושה שווה, אופס, דבר נורא מעניין יצא לי, מכל הסיטואציה הזאת, כל הקבלים, סלילים וכו', תראו מה יצא, תוצאה יצאה שכל החלק האדום שווה רק 4.8. איפה הזווית? מה זה? הזווית 0. זווית 0, זה אומר
שמכל הקסח הזה פה, מכל הקבלים והסלילים והנגדים שיש, אתה יכול לזרוק את הכל, לשים במקום החלק האדום, רק נגד של 4.8. אומר לכם את האמת, אני קצת מופתע, אבל ככה יוצא, לא מתווכח עם המספרים. אני מבקש שעכשיו אתם, כולכם, תעשו את זה במחשבון ותקבלו את התוצאה. אני מחכה. כן, לי יצא אותו דבר. אז רגע, בואו ניתן גם לחבר'ה האחרים. אני בינתיים מחכה. לאט לאט שכולם יעשו את זה. יש, אנשים מקבלים? בשביל לעשות את הסימן של הזווית, עושים שיפט מינוס למי שהלך לאיבוד. יש לאנשים תוצאות, חבר'ה? תוצאה חופית? יוצא מה? צריך לצאת לכם 4.8. מה הסתבכנו, חבר'ה? איפה אתם? יצא לי. יצא לי. 4.8. אוקיי, למי שלא הצליח, שימו לב, אני עושה את זה עוד פעם על המסך. לאט לאט, אוקיי? שימו לב. אני תמיד ממליץ לעשות את הסוגריים, תמיד, לפני. ככה לא שוכחים שום דבר. לשים עליו ישר אתה בחזקת מינוס אחד. זה בשביל כל המעטפת. ועוד, בתרגיל כתוב, אתם לא רואים את זה, אבל כתוב 1.6 בזווית 90. זה מה שהייתי צריך לחשב, זה המעטפת החיצונית. חוזר עם החץ בפנים, עושה קו שבר, 1 חלקי, זה היה שם 8 ועוד 8i, עם החץ אני יוצא מחוץ לשבר, פלוס קו שבר, 1 חלקי. אני קראתי אגב לכפתור הזה שנקרא גם מסמן, קראתי לו פעם כפתור של 100 שקל. זוכרים את הסיפור או לא זוכרים את הסיפור? כן, זוכרים. כי בקודם לא היה את זה, זה היה כזה. זה לא בקודם, במחשבון שעלה לי 1,000 שקל כשלמדתי בטכניון, אוקיי? לא היה את הדבר הזה. לא היה. ולכן כל דבר שרציתי לכתוב, למשל את התרגיל הזה, אתם לא מבינים כמה סוגריים היה צריך לעשות. הנה, רגע. קיבלנו עוד פעם 4.8. בואו רק, הנה, בשביל הספורט, תראו מה הייתי עושה בלי הכפתור של ה... הייתי אמרתי, מוכן לשלם עוד 100 שקל רק כשהשתילו את הכפתור הזה. תראו איך זה היה נראה בלי סוגריים, בלי הכפתור הזה. תסתכלו טוב. במחשבון הוא צריך כל דבר לדחוף בסוגריים, כל דבר, אחרת הוא לא יודע שזה מספר מרוכב. אז פתח סוגריים, ועוד פתח סוגריים, עושה בחזקת מינוס אחד, בחזקת מינוס אחד, ואז אני מגיע לפה, זה היה 8 פלוס 8i, פה זה 4 פחות 4i, ואם תראו, אני מציב הכל, ווואלה, קיבלתי אותו דבר כמובן, אבל תראו
כמה, וזה תרגיל פשוט, חבר'ה, מנורא פשוט. תראו כמה סוגריים דחפתי פה. אתם מבינים? מאוד מאוד לא ידידותי. מספיק תשכחו פה, סתכלו. נגיד אני מוריד סוגריים אחד. סוגריים פנימיים. שימו לב, הוא בסדר, כל הכבוד המחשבון, הוא אומר, יש לך טעות תחביר. כי משהו פה לא מסתדר לו. יש סוגריים, אבל אין איפה הפותח סוגריים שלהם. הוא לא, הוא נתקע, אוקיי? לך תתר עכשיו איפה אני צריך לדחוף את הסוגריים. לא משנה, אני זוכר איפה. אבל, נגיד, בוא נוריד עכשיו את הסוגריים האלה, נגיד. נראה מה הוא יגיד. תראו, ראיתם מה קרה? הורדתי סוגריים פנימי, את הסוגר סוגריים הפנימי, תראו מה הוא נתן לי. הוא נתן לי תוצאה. מה יקרה בזמן של מבחן? אני רואה את זה, ואני מבסוט. ממשיך, כרגיל. זה כמובן תוצאה לא נכונה. אוקיי? אז אני ממליץ בחום, בשביל שלא תיכנסו לכל הבלגנים האלה, לא עובדים עם סוגריים, אם אפשר, אנחנו נעבוד תמיד עם הכפתור של המאה שקל. בסדר איתי? כן, כן. אוקיי, אז קיבלנו 4.8, ועכשיו אני צריך לעשות את ה-4.8 מקביל, אתם לא רואים את התרגיל, מקביל למינוס J3.6. איך אני עושה במקביל? בואו רגע נחזור ל-OneNote. הנה. כולם רואים את זה עכשיו. בואו רגע נכתוב איך אני עושה את במקביל. זה 1 חלקי 4.8 פלוס 1 חלקי מינוס J3.6. כל זה חזקת מינוס 1. עכשיו יש כאלה שתמיד שואלים אותי, אבי, אבל רגע, זה קבל. וקבל, אתה לא אמרת שחיבור קבלים זה כמו נגדים, הם מסתבכים. מה התשובה לכל אלה שחושבים שקבלים או סלילים צריך לחבר בצורה מיוחדת? התשובה היא שזה רק ב-DC. ב-DC, חיבור קבלים בטור זה כמו נגדים במקביל. אתם מבינים מה אני אומר? אבל ברגע שהקבלים הם כבר ביחידות אום, הסלילים ביחידות אום, אמרתי אותם לדמוי נגד, חבר'ה, הם נגדים, הם משתמשים באותם מוסכות של נגדים בכל דבר ועניין. זה לא מעניין אותי אם זה קבע, זה סליל, יש לו יחידות אום, סלמת, אני פותר רגיל לחלוטין. אין פה מחלק מטען, אין פה חישוב של C-total, אין חישוב של L-total, זה לא רלוונטי פה. פה הפוך, אני לוקח את הקבל והסליל, ואני אפר אותם ל-XL, XC בהתאם, ואני מציב בנוסחאות. אוקיי, בואו נעשה את התרגיל הזה במחשבון. נחזור למחשבון שלנו. אוקיי, אז איך אני עושה את זה? כמו שאמרתי, פתח סוגריים, סגור סוגריים בחזקת מינוס 1, נכנס בפנים, ועושה 1 חלקי, מה זה היה שם? 4.8, ועוד... אבי, המקרה פרטי גם בעייתי פה? אני שומע אותך מקוטע, מה אמרת? המקרה הפרטי של כמו נגדים במקביל, שזה מכפלתם חלקי סכומה, עובד פה? מה הסברתי מקודם לפני כמה דקות? שבטח שזה עובד, רק לא כדאי. הסברתי שאם אתה רוצה להשתמש בו, לא, אז עושים מלא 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 סוגריים. מלא סוגריים, לא כדאי. ממש לא כדאי. אוקיי. אפשר, אבל לא כדאי. הסברתי את זה בעריכות. לפני כמה דקות. שווה, וקיבלנו תוצאה, זה לא צריך להתרגש, מזה מגעילה כזאת, אוקיי? בואו תחשבו גם אתם ותגידו לי אם קיבלתם את התוצאה הזאת. כן, כן. אוקיי. אז רגע, אני ברשותכם גם ארשום את זה. אני יודע שאתם לא רואים עדיין את ה-OneNote. כמה התוצאה יצאה? 1 נקודה כמה? 7.28. 7.28.
מינוס 2.304i. אז זהו, נהוג לומר, למרות שהמחשבון כותב i, אנחנו נכתוב מינוס j, כמה אמרת? 2.304. 304 אום. יאי, עם הוואנאוט הזה, זה לא יאומן הדבר הזה. שנייה אחת. כתבתי והוא מחק לי את התוצאה. רגע, בואו נכתוב את זה עוד פעם ליתר ביטחון. הוא מוחק לי את התוצאה, אני לא מבין. שוקע אותי הדברים האלה. ספיו, מה הדברים האלה? טוב, נתנצל על התוצאה. ממש מעצבן הדברים האלה. לא כבר. טוב, אז אמרנו... אם מישהו יוכל להסביר לי למה זה עושה את זה, אני מאוד אשמח. אולי זה הזום, אולי זה לא הוויין מוד בכלל. אולי משהו אחר לחוץ למעלה. משהו דבר לחוץ. חכתי עכשיו את השורה. אז אמרנו שזה שווה 1 נקודה. מה יהיה? לא יודע מה נופל עליו. זה נראה כאילו זה לוחץ לך בשורת משימות למעלה מצד ימין באפלט. כאילו מלחץ כזה. טוב, אני לא לחצתי על שום דבר, אבל יאללה, 1.72, כמה זה היה שם? 7.28. מינוס J, 2.304? נכון. אוקיי, זה ה-Z total. חבר'ה, סליחה, זה לא, זה ה-Z, כן, זה ה-Z total. עשיתי הכל. מה בעצם קיבלתי פה? מישהו יכול אולי להסביר לי מה הולך פה? סיננו נגד ו... יפה מאוד. אפשר להחליף את כל... את כל מה שהיה במעגל, כל הדברים האלה, לזרוק הכל לפח, כל המעגל הזה, לדחוף במקומו נגד אחד של 1.728, ובטור אליו, בטור אליו, קבל, שהגודל של ההיגף שלו, 2.304. איך אני יודע שזה קבל, חבר'ה? מינוס ג'י. נכון. בגלל הקידומת מינוס ג'י, אוקיי? זה אני יודע שזה קבל. אבל רגע, אבי, היה פה סטילים. מה זה מה? בשקול, אוקיי? בשקול שלהם, עם כל הדברים, אתה זורק הכל. אם אתה רוצה, תחבר נגד שכזה, מסמנים אותו בתור R total. וקבל שהגודל שלו, קוראים לזה X total. מה עכשיו? אבי, האכבר שלך נמצא בשורת הכלים, אולי תוריד אותו למטה וזה יפסיק אולי. האכבר, אני רואה אותו נמצא על ה-A. לא נראה לי שזה קשור. לא נראה, אבל עשיתי, קיבלתי מה שאמרת. לא, אני רואה עוד אכבר. אתם רואים כולם את האכבר שנמצא על ה... לא, גאון שלי, זה ככה זה בסדר. זה שלו? אוקיי. זה בסדר, תהיה רגוע. זה לא, זה אין קשר. לדבר הזה קוראים X total. לשקול, כאילו ההגב השקול, קוראים X total. שימו לב, לדבר נורא מעניין. אם אני לוקח כולל המינוס J, אני קורא לזה X total קו. שימו לב לדבר נורא נורא חשוב. אם אני כותב משהו בלי קו, זה רק הגודל. רק נטו הגודל. ואם אני שם עם קו, זה יהיה משהו שיש לו זווית. המינוס J, להזכיר כמו, אומר לי שזה בזווית מינוס
90. אוקיי. אני זוכר שלימדתי אתכם, שזה כמובן... להעביר לפולארית. קרטזית. יש לזה גם תפוקה פולארית. בואו נחזור רגע למחשבון. תוצאה עדיין שמה. ואני אעשה עכשיו להזכיחם שיפט 2, 3, חבר'ה. 3 זה עובר לי ל... כתוב פה חץ. תעבור לגודל וזווית. אז זה 3 שווה. והתוצאה היא 2.88 בזווית מינוס 53.13. תגיעו לזה גם אתם. הגעתי. תגיד לי שהשקול זה 2.88 בזווית... מינוס 53.13. אוקיי. לדבר הזה, לזה קוראים זה טוטל, רק הגודל. זה גודל של זה טוטל, וזאת הזווית של זה טוטל. וביחד, בכל המספר המרוכב הזה, קוראים זה טוטל קו. עם הקו למטה. אוקיי. מה, זה היה סעיף א'? כן, זה היה סעיף א'. אז כאילו, אם נמחוק את כל ההסברים שלי על המחשבון, תראו לעצמכם שאתם כבר מגיעים מוכנים לבחינה החיצונית, סעיף א' זה בחייכם, Z2 מקביל ל-Z3, מקביל ל-Z4, סליחה, Z2 מקביל ל-Z3, בטור ל-Z4, וכל זה מקביל ל-Z1. זהו. כמה נקודות הוא נתן לזה? 6 נקודות מתוך 20, חבר'ה. עמוד ביקש הסבר על התוצאה האחרונה. הוא כנראה לא מיקרופון. תוצאה האחרונה, הכנסנו את התרגיל הזה, את ה-1 חלקי 4.8 ועוד 1 חלקי מינוס J3.6 בחזקת מינוס 1, אם הוא הכניס את זה למחשבון, יקבל את התוצאה הזאת. התוצאה הזאת אומרת שאתה יכול לזרוק את כל מה שיש במעגל, לחבר במקום זה נגד של 1.728, ובטור אליו קבל שגודל הגף שלו מינוס J2.304. ואם אני רוצה לעבור לתצוגה פולארית, אני עושה במחשבון שלי, אני עושה, נכתוב את זה פה, שיפט 2, 3, וגם כדאי להתרגל תמיד לעשות כפתור SD, ואז אתם תקבלו את התוצאה השנייה שכתובה פה על, על המסך, וזה רואים את ה-2.88 מינוס 53.13. זה אומר שה-Z total, כאילו החבילה הזאת, השקול של הנגד והקבל, החיבור ששניהם ביחד, אפשר לייצג אותו בצורה של עקבה, גודל 2.88 בזווית מינוס 53.13. אז זה מצחיק קצת שאלמוג בדיוק שואל את זה, כי אני בדיוק צריך מתנדב להסביר את המשמעות הפיזיקלית של התוצאה הזאת באמצעות סיפור. אז אלמוג, אני מתנצל. ומה הסיבה שהאי יוצא מהזווית, אבי? שהאי כאילו אחרי הפולארי, אין את האי בזווית, כאילו בגלל שאתה הופך את זה ל... עכשיו תקבל תשובה. הנה. סיבה שבחרתי את אלמוג, טוב, בחרתי את אלמוג, מספיק התעלתי בברוך. אלמוג יחסית, כן, יחסית, גר ב... נגיד כזה מרכז הארץ. נגיד, ואלמוג החליט שהוא עובר לתל אביב. יש לנו פה בכיתה מישהו שגר בתל אביב? חוץ מעמית? יאב, יאב. מה, יאב רמת גן, לא? אני אשדתי בשביל אותו דבר. אתה יודע מה, יאב זה טוב. הנה, אני אקח מישהו שגר במרכז. יאב, איתנו בכלל? איפה הוא? יאב פה? יאב, לא איתנו עכשיו, לא נורא, הנה. יאב, אם יש לך בו גם שני אנשים מראשון, זה גם מרכז.
צפון חולון, רגע, מי כתב לי? העומד שתבחר אותו. רגע, מי כתב לי צפון חולון? מחקתי את זה. אייל. אייל, טוב, יאללה. תפסתי את אייל, יאללה, גמרנו. למרות שהייתי מעדיף מישהו מהמרכז. גם אני מהמרכז, מרכז זה אשקלון. רגע, אני צריך, אשקלון, אם אשקלון זה מרכז הזוי ואבוי לי. גם הוא זה, לא בעצם. אני אסביר לכם למה אני כל כך... אתם תכף תבינו למה אני כל כך שואל את השאלות האלה. הייתי מעדיף מישהו ממוצא רוסי מהמרכז, אבל אין לנו דבר כזה פה בכיתה. אז אני אקח... מאור בן דיין. קקוי רוסי, איזה רוסי, אני לא מבין מה. בן דיין זה רוסי? לא יכול להיות. לא, יש פה חלק. אין זה רוסי מרוקאי, יש פה שתי דדים. כן, תסביר לו, הוא לא מעורב. הסיבה שאני כל כך עושה את השטויות האלה, מכיוון שהסיפור שאני מספר לכם עכשיו, ישמע לכם בהתחלה בדיחה, אבל זה מבוסס על סיפור אמיתי. מה שאני אומר לכם, זה שילוב של שני, האמת, שני סיפורים. טוב, מדבר רוסי. טוב, אנחנו ניקח בכל זאת את אייל, יאללה. היה לי בזמנו סטודנט שהוא היה מוצא רוסי, והוא, לפני שהוא הגיע אליי, הבחור החליט, כאילו, הכיר בצבא, החליט שהוא, אין, גמרנו, הוא סגור וחתום, על זה שהוא הולך להתחתן עם בחורה מרוקאית. עכשיו סיפור אמיתי, אני לא צוחק. אוקיי? החליט שהוא עושה, שהוא מתחתן, הוא אוהב את העדה, אוהב את המנטליות, בטח אוהב את האוכל, אוקיי? רוצה את האוכל, מתחתן עם מרוקאית אסלית. טוב. עכשיו, סתם הערה. נגיד, והבן אדם בא לעשות, שבאים לעשות חתונה, אוקיי? חלק מההכנות של חתונה, אני אומר את זה פה לרווקים, זה איפה קובעים את החתונה, אוקיי? בואו תכף את הדוגמה. אדון אייל, כמו שאמרנו, הוא גר בתל אביב, גר גוש דן. כל המשפחה שלו גרה באותו מקום. אייל הזה, אותו בחור, אוקיי? הכיר בצבא בחורה מרוקאית, אסלית, חבל לכם על הזמן. מה השם שלה? תן לי שם מרוקאי אסלית. ג'ורג'ט. רש. ברש. רחל. רחל? זה רחל. איזה רחל? רמונד. רמונד, נכון. מצא בחורה מרוקאית, אסלית, קוראי השם הסבתא, רמונד, מותק של בחורה. אבל, איפה הבחורה הזאת נמצאת? הרי, בואו נאמר את האמת, ולא בשביל עכשיו לעשות פה פוליטיקות ודברים כאלה. קריית שמונה או בית שם. בדיוק. בכל המדינה, לקחו את כל המרוקאים, לא תמצאו כמעט מרוקאים בתל אביב, זה עצוב. זה מציאות. מי שיתאשר רק. בדיוק. מציאות, הריכוזים הגדולים של מרוקאים, זה נמצא ירוחם, דימונה, קריית שמונה. או בצפון, או בדרום, פשוט לקחו אותם, באו מקזבלנקה, שמו אותם במסעית, באוטובוס, בירוחם, נתיבות, כל המקומות האלה. מציאות. בקיצור, אגב, כמו שאמרתי, מבוסס הסיפור האמיתי, זה מה שקרה. מצא בחורה מרוקאית, בפחות ולא יותר, בקריית שמונה. אוי ובוי. הוא, למשל, תל אביבי, כן, החליטו, אגב, איפה אני התחברתי לסיפור הזה? ביום שישי אני לימדתי את הכיתה הזאת, זה היה כיתת ערב, ואז הוא אומר לי, אבי, אני צריך לדבר איתך בצד, אבי, אני חייב, למרות שאני רוצה להישאר בשיעור, אני חייב לצאת היום יותר מוקדם, כאילו, בל כמני פס, כאילו אנחנו בצבא. מה קרה? הם לא יודעים מה זה פס. אני חייב לנסוע לקריית שמונה. כאילו, קריית שמונה, מה יש לך לעשות בקריית שמונה? מה קרה? מה זאת אומרת מה יש לי לעשות? חברה שלי שם, אנחנו הולכים בעזרת השם להתחתן. חברה שלך בקריית שמונה, איך הגעת לזה? קיצור, הוא מעצמו התחיל לגולל לי את כל הסיפור, אני דלוק על מרוקאיות, וזה, והיא בקריית שמונה. קיצור, עכשיו... בטח מצא אותה בטינדר. אה? מצא אותה בטינדר, בטח.
האנשים אז עוד לא חלמו על טינדר, כשהסיפור הזה קרה. לא משנה. הלו, זה סרטון גם לילדים, אני לא רוצה לשמוע את הדברים האלה יותר. בקיצור, הם החליטו שבעזרת השם מתחתנים. עכשיו בואו נראה, למשל, אייל, שהוא תל אביבי, נגיד יש לו, אני יודע מה, הוא נמצא במרכז הארץ, יש לו 300 מוזמנים מצד עצמו. רמונד, כל המשפחה שלה, איפה היא נמצאת? קריית שמונה. קריית שמונה, מן הסתם, כל הג'מה. נגיד, ולגברת רמונד, משפחה קטנה, רק 300 מוזמנים. נגיד, על כולם בצפון. תגידו לי אתם, חבר'ה, איפה נעשה את החתונה? באמצע, בקריית שמונה. בתל אביב או בקריית שמונה? אתה חביבי, שמונה, אתה כבר... אני קורא איך לחתן את הבנות שלך. לא, אני גם, בין השתי נתיבות. עשיתי באמצע בנתיבות, ככה זה בדרך כלל. מה עשית? תלקחו עוד... המחים שלי היה להם ככה, בין השתות לבר שבע, באמצע, בר שבע. אז חבר'ה, אגב, באמת, בכדי שלא יהיה כסח בין המשפחות, אוקיי? מה עושים בדרך כלל? לוקחים, לנו יש 300 מוזמנים, לכם יש 300 מוזמנים, לא אתם, לא אנחנו, לא אתם, ניפגש באמצע. מסכימים? ניפגש, אני יודע, זה פה יוצא, אם אני מייצג את זה, 45 מעלות. מסכימים או לא מסכימים? 45 מעלות זה חדרה. חדרה? שיהיה חדרה. בואו נכתוב, נגיד, תל אביב, זה קריית שמונה, הם נפגשים בנתניה. אחלה חתונה, 600 מוזמנים, אבל המיקום יהיה ב... כינור דוד בנתניה, אבי. כינור דוד. של פעם, או עולמי רון, אם אתה זוכר. לא בטוח אם זה קיים ב... קיים, אבי, קיים. זהו, לא בטוח אם זה קיים... בשטמפר, עובד, אדוני. אגב, סתם טיפ לאנשים, יש כאלה שהולכים לקבוע את החתונה, הוא בכלל מתל אביב עם מקריית שמונה, מצאו אולם, כאילו, אולם או גן אירועים, איפה? באשקלון. איפה? בקיבוץ בדרום. זה ריבונו של עולם. עדיף שצד אחד ירוויח מישהו שניהם. כאילו כל המשפחה בתל אביב וצפונה, מה? איפה הלכתם? לא, אני סגורה על הפארק. אחרי זה היא מתפלאת למה אין מספיק צ'קים לכסות אפילו את הבר שהם עשו בשביל החברים. אוקיי, הם שוכחים שיש הרבה אנשים שאין להם רכב פרטי, אז לא יודעים איך להגיע. אגב, בשביל אנשים כאלה, אני תמיד אומר, תעשו אוטובוס הסעה מקריית שמונה, שיהיה לכם אורחים. רק 300 מוזמנים, זה קצת קשה לארגן עם אוטובוס אחד, אבל זה ככה מאמר מוסגר. טוב, למה אני אספר את כל הסיפור המטומטם הזה? כי אחרי שאייל רצה להתחתן עם גברת רמונד, ההורים שלו, כן, אמרו, לא מסכימים, לא רוצים. מה קרה, שאנחנו ניסע לנתניה? יש לנו כבוד, הלו, תבוא יותר, יותר, יותר דרומה. לא, לא היו מוכנים. ביטלו את החתונה. אגב, מבוסס לסיפור אמיתי. רק לפני שאני קופץ לסיפור האמיתי, בואו רגע ניתן לכם עוד סיטואציה. נגיד, ועוד פעם יש לנו את אייל, 300 מוזמנים, וכששמעו החבר'ה של רמונד שהחתונה תהיה בנתניה, אמרו לה, מה מימת, שאנחנו נסע לנתניה? לא רוצים. מה זה משפחה של... הוסיפו מוזמנים כדי שזה יהיה להם עוד אס. זה קריית שמונה, זה... מעוז. זה בדיוק, מעוז, בדיוק, אמרת יפה. שמו נגיד 500 מוזמנים. זה אחרי צמצומים. זה אחרי צמצומים, בדיוק, יפה, המרוקאי פה מתחבר. מתחבר לסיפור כמו שצריך. טוב מאוד.
חבר'ה, תגידו לי אתם עכשיו, איפה החתונה תהיה עכשיו? בנתניה? בהרצליה? בתל אביב? איפה זה יהיה? אוטומטית קירת שמונה. לא, צריך בכל זאת להתחשב במשפחה של החתן. אל תזלזלו. אם אני מייצג לכם את זה בסכמה של החיצים, אתם מבינים שהזווית, הזווית פה תצא בערך, אני יודע מה, בערך 60 מעלות, משהו כזה. בערך. מסכימים? זה יהיה יותר לכיוון צפונה. מסכימים או לא? כן, כן. ונגיד, נגיד, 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 ניקח סיטואציה, לא אייל, אלא נגיד, נגיד, ומדובר בחייל בודד, אז ושלום, חייל בודד, נגיד, יש לו 10 מוזמנים, והוא מתחתן עם רימונד הזאת, עם נגיד 300 מוזמנים. אין לו קייס, אין לו. אוקיי? אם אני אתחיל לעשות את השקול, אוקיי, אם אני אראה את זה, אם אני אעשה את השקול, טוב, זה כל כך קצת קשה לי, אבל אתם מבינים, זווית פה, זה ממש עקום. אם תבדקו את הזווית הזאת, אתם יודעים מה נקבל פה? נקבל, אני יודע מה, 88 מעלות. מה המשמעות של הדבר הזה? אומר, תראה, רוב המוזמנים, רוב מוחלט של המוזמנים, זה מקריית שמונה. אתה יש לך 10 מוזמנים מתל אביב, אז אתה יודע מה? איפה נעשה את החתונה? לא בקריית שמונה. באזור תעשייה, באזור תעשייה של קריית שמונה. קצת נרד דרומה בשבילך, בכדי להראות את ההתחשבות. איך? כן, יש לזה אחרי החתונה. בסדר? בקיצור, לפי גודל המוזמנים, אני יודע איפה יהיה המיקום, איפה המיקום של החתונה. עכשיו בואו נחזור רגע לסיפור האמיתי שקרה, כי כשהתחיל הקטע הזה של לא חייל בודד, אלא כשזה היה 300 ו-500 מוזמנים, אוקיי? כלומר, החתונה הייתה יותר לכיוון, לכיוון צפון, איפה נגיד זה יהיה כבר בחיפה, בסדר? שמעו ככה ההורים של אותו חתן, ואמרו, אנחנו לא נוסעים לחיפה. האמא בכלל הייתה כזאת קלפטה שכזאת, אוקיי? היא אמרה לבחור, אני לא מרשה לך להתחתן. ביטלה את החתונה. שוב חבר'ה, סיפור אמיתי. החתונה בוטלה שבועיים לפני. למה? לא היו מוכנים על הקטע של האולם. טוב. הבחור נפרד מרימונד, אין מה לעשות. גם המשפחה שלה לא מוכנה להתפשר, והוא לא התייאש, הלך לחפש בחורה מרוקאית אחרת. איפה עוד יש מרוקאים בארץ? דימונה. בדרום, נכון? הלך מצא מישהי, בוא ניקח נתיבות. שמואל, שם זה יותר בכיוון ההודים. יש גם. נתיבות. נתיבות מרוקאית מוחלטת, כן. שמואל, תן לי שם מרוקאי ומתחיל במם. מגידיש. לא, הוא מתכוון לבחורה. מויאל. לא, הוא מתכוון בחורה. מויאל זה שם משפחה. זה שם משפחה. עזר. מה מזל? מה זה מרוקאית? סיפור, זה תקנו אתם. עזרו, אני אתן. מסעודה. וואו. זה כבר, זה כבד אתה. רגע, ורימונד, לא כבד. תיתן מרוקאית עד הסוף. בטח כבד, בטח כבד, בטח. טוב, הבחור מצא... זרקת מקודם שאני... אני לא המרוקאי בבית, כן? אני מייצג את הפרסי בבית. רק מייצג את... הוא הדג בבית, הדג. בקיצור, מצא בחורה מרוקאית, אסלית, כמו שצריך, השם שלה צועק מרוקאיות, כן, מסעודה, והיא מנתיבות.
אוקיי, הכל טוב, הכל יפה, התגבר על המשבר עם רימונד, ובעזרת השם מגיעים לקטע של החתונה. הבת שלי נמצאת פה לידי, היא שומעת חתונה, מסעוד הזה, היא מתאפקת לא לצחוק מרוב השטויות שאני אומר. כן, ככה אבא מלמד, תתרגלי. וואו, וואו, מסעודה זה שם של מי שבא עם השגר קפקפים. לא, אל תלי מרוקאית, אני מבקש. יש לי הרבה כבוד למרוקאית. בקיצור, אייל שלנו, שוב מגיע לשלב של החתונה, 300 מוזמנים מתל אביב, ונגיד, מסעודה זה משפחה מרוקאית מצומצמת, גם רק 300 מוזמנים מנתיבות. איפה החתונה תהיה? אתם מבינים שצריך לעשות את החתונה? אייטל, קרית גיא. אתם מבינים שצריך לעשות את החתונה באמצע, או לפי הגרף שלי, לפי הסכמה שלי, ב-45 מעלות באמצע? תל אביב זה ב-0 מעלות. מסעודה נמצאת בדרום, במינוס 90 מעלות. אז איפה נעשה את החתונה? במינוס 45, לא יודע, איפה אתם חושבים שזה יהיה? אשדוד. אשקלון. בין אשקלון לאשדוד כאילו. נעשה לאשדוד אם נעשה להם מחווה, יאללה, פעם אחת. יואל, שלא יהיה לך שתן לראש, יאללה. יהיה. עלה מזמן. עלה מזמן, אתה... אחזת, הנה, אתה מודה בעצמך שאתה מתנשא. בקיצור, אגב, למי שלא שם לב ממקודם, אוקיי? כשאמרנו שאייל הוא עוד פעם בתל אביב, זה זווית אפס. בקריית שמונה זה בצפון, זה 90 מעלות, אז אם הכמות המוזמנים של כל אחד מהם היא שווה, אז השקול יהיה באמצע הדרך, ב-45 מעלות. ברגע שגברת רימונד, שהיא עוד פעם היא רק בצפון, יאללה, יותר מוזמנים, היא משכה יותר כלפי מעלה. אייל, תמיד האינטרס שלו למשוך לכיוון תל אביב. אוקיי, אבל מכיוון שלרימונד, יש יותר משקל בכמות המוזמנים, והיא לא מבטלת את ה-300 מוזמנים שלו, אבל זה יהיה יותר לכיוון צפון, רואים? 60 מעלות. מסכימים? מבינים מה אני מדבר? כן. אם חלילה וחס היה מדובר בעניין של חייל בודד, שאין לו חס ושלום משפחה, אוקיי? אז, עוד פעם, אפשר להגיד שבחייכם. זה להתחתן בצפון. אז קצת התחשבו בו, ירדו שתי מעלות דרום. עכשיו בוא נחזור עוד פעם לקטע של מסעודה, אז אם הכל טוב, הכל יפה, עושים את זה באשדוד. שמעו ככה, המשפחה של מסעודה, צעקו עליהם, מה 300 מוזמנים, ברך, נתיבות, זה מקום קטן, באמת כולם מכירים את כולם. איזה פתיחה, אתה עושה בושות, בושות למשפחה, בושות לכל העיר. הלו, בקיצור, היא גברת מסעודה, כן, כמה מוזמנים הביאה? הלכה הביאה 700 מוזמנים. זה כבר לא אולם, זה צריך כמה אוהלים של קרקס להכניס את כולם. את כל תטואן הביאה. בטח פוטו. יאללה, נשאר עם 300 מוזמנים. אוקיי? חבר'ה, תגידו לי אתם כבר לבד, איפה החתונה תהיה? תישאר באשדוד? אין סיכוי. אין סיכוי, חבר'ה. הרי בשביל הם הוסיפו כל כך הרבה מוזמנים. בכדי שהחתונה תלך יותר לכיוון דרום. עשיתי את זה טוב, אבל לא משנה. למשל, אם אני מייצג את זה בקטע של הזווית, אם הם היו מקודם שווים, זה היה בזווית מינוס 45. עכשיו, שגברת מסעודה, תראה כמה מוזמנים הביאה פה, פה יהיה כמו כלום זווית של מינוס 70 מעלות. אני יודע מה, יש צמוד לנתיבות, אבל קצת צפונה יותר. פוקים. צפונה, סדרות. סדרות, טוב, שיהיה סדרות, יאללה. 10 קילומטרים צפונה. נתי מגיע ברגל. רגע, קריית גת זה לא יותר צפונה? שאני טועה. כן, אבל זה לא בקו ישיר צפונה.
לא משנה, ניקח קריית גת. ניתן כבוד, ניתן כבוד, ניתן כבוד לאינטל. יאללה. יאללה. קריית גת, עושים את החתונה במפעל. יאללה. ההורים של אייל שמעו ככה, בואנה, חצופי המשפחה של המסעודה הזאת לא מוכנים. הרי הם ביטלו את החתונה עם רימונד על מרחק יותר קטן. אותו דבר, תופסת האימא של יאל, תופסת אותו, שם אותו, מכניסה אותו לחדר שינה, אומרת לו, תשמע, יא אבני, עם כמה שאתה אוהב, בחורה טובה וזה, אנחנו עם משפחה כזאת שמתעקשת ועושה לנו ככה, לא מתחתנים. שוב, מבוסס על מקרה אמיתי. ששוב, החתונה, בגלל הדבר הזה, בוטלה. שתי חתונות בוטלו, בגלל האימא של, בגלל האימא של. טוב. אגב, סתם הערה, אם היה מדובר, שוב, בחייל בודד, בגברת מסעודה שלנו, נגיד עוד פעם, 300 מוזמנים. איפה החתונה הייתה, חבר'ה? צמוד לנתיבות. צמוד לנתיבות, זה בדיוק אותה סיטואציה, אז במקום פלוס 88 מעלות, הוא יהיה מינוס 88 מעלות. כולם מסכימים? כן. טוב, לצערנו הרב, כאילו, הם צריכים להיפרד, יהיה על בחור מותק, שומע בכל ההורים, נפרד ממסעודה שלנו. נפרד. טוב, אבל הוא לא התייאש. המשיך לחפש בחורה מרוקאית טובה. אוקיי. הלך וחיפש, ולא פחות ולא יותר, מצא בנהריה. מצא בנהריה, תנו לי שם של שם מרוקאי ככה טוב, שמתחיל באות סמך. שעדיה. לא, של בחורה. טוב, אני איתן, אתם חלשים. סימה, סימה. סימה עדין, אבל... הסולטנה? אימא שלי סימה, מרוקאי. וואו, הסולטנה. ושאני יוצא שאני יותר מרוקאי מכם, בואנה, תתביישו לכם. מקשיבים, אבי. עדי, יש את השליטה במרוקאי. מאיפה זה השליטה הזאת, אבי? זה שיעור טראומטי, אבי. אתה יודע, זה שתיים האלה בהסעה. רואים, אני אומר לכם, אני מופתע פה מהמרוקאים בכיתה, אתם תתביישו לכם, אני... פה, אתם לא הסתובבים מספיק עם מרוקאים, אתם מתנסים אחד-אחד, אתם. טוב, אז בקיצור, מצא בחורה מנהריה בשם סולטנה. אחלה בחורה, גזעית, חבל לכם על הזמן. טוב, מגיעים בשעה טובה, הוא מוצלחת לקטע של החתונה. טוב, אייל, כבר אנחנו יודעים, יש לו, כידוע, את ה-300 מוזמנים שלו. ועכשיו דבר נורא מעניין. סולטנה, יש לה באמת את כל המשפוחה, כל החמולה, בנהריה. אוקיי? יש לה, אני יודע מה, כאילו, אייל כבר נזהר מראש, תגידי כמה מוזמנים יש. הוא אומר, יש לנו 700 מוזמנים רק מנהריה, אבל יש שתי אחיות שלי, שתי אחיות של אמא שלי, שתי דודות שנמצאות באופקים. באופקים, כן, סניף קטן של המשפחה, נגיד יש, יודע מה, רק 200 מוזמנים. הוא ינסה להתעלות בזה, זה לא עזור. עכשיו, באים לעשות את הקטע של החתונה. מה אומר אייל? כן, נכתוב פה זה נהריה. זה אופקים. זה תל אביב. לא יפה, תתחשבי. מה אומר? או, רגע. לא, לא, תראה, תראה איזה ג'נטלמן. אייל, נשמה טובה, תראה, אתה יודע מה זה בן אדם להתגבר על שתי חתונות? זה לא פשוט. בן אדם זהב. אומר אייל, קודם כל, לפני שאנחנו קוראים את החתונה, קודם כל תסתדרו בתוך המשפחה שלכם, מה נוח לכם?
הרי חלקכם בצפון, חלקכם עמוק עמוק בדרום, מה נוח לכם? אתם מבינים שלפי הסכמה שלי, מה שנוח להם, זה כאילו זה שהם, זה כאילו שהם שווים ל-500 מוזמנים בצפון. מסכימים או לא מסכימים? כן. מה בעצם אני עשיתי, חבר'ה? הרי אנחנו מושכים לכיוון צפון, אלה מושכים לכיוון דרום, לא אנחנו, לא אתם, נעשה קצת פשרה בתוך המשפחה שלנו, נמצא, כאילו, הם 900 איש ביחד, כן? אבל מבחינת עכשיו לשיקולי מקום, הם מתנהגים כמו 500 מוזמנים מהצפון. אוקיי? כאילו, מתכזזים וכו'. אומר ככה, אייל, אתם 500, טוב, עכשיו מה יהיה? איפה החתונה תהיה? עכשיו אם לי יש... ביחס למקום החדש, ביחס ל-500. זיכרון, בנימין, אמר... יפה. אז זה באמת יהיה משהו בבנימינה. כך כבר נגמרו לי כל הצבעים. זה יהיה פה. מה אתם אומרים? איזה זווית יהיה פה? 45 בטח שלא. 55. 55, מה? נגיד, סתם אנחנו זורקים, פחות או יותר. זה, איך אמרנו? בנימינה, אוקיי? אייל, מסכן, כבר נכווה. שתי חתונות נדפקו לו בשביל מיקומים כאלה. הוא כבר פוחד מוויכוחים, מאגו והכל. מה עשה אייל? הוא נורא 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 חכם. הלך עם סולטנה, אמר, אני רוצה להכיר את המשפחה שלך. הלך לשבת, יחד עם סולטנה, לאופקים. לאופקים. שמה בשבת אחת הבן אדם לא הלך לישון. הוא לא חכם, הוא נוכל. הלך, שלא, אצל פרסים קוראים זה חכם. כן, כן, נוכל בקטע טוב. הלך, חביבי, הסתובב בכל אופקים, אופקים זה יחסית מקום קטן, באמת הכיר את כל המשפחה. כביש אחד, כל העיר. הלך הבן אדם, ומה עשה? הוא מיוזמתו, הלך ודאג להזמין עוד 500 איש. דאג שיהיה חבר'ה בסך הכל בדיוק 700 מוזמנים מאופקים. אוקיי? עכשיו, איפה תהיה החתונה? בתל אביב? בתל אביב. כי למי שלא קלט מה שאייל עשה, החכמולוג הזה, הוא עשה את הדבר הזה. הוא היה כאילו לארג', אבל תקשיבי, גברת סולטנה, 700 שיבואו מנהריה, 700 שיבואו מאופקים, למה את מזמינה רק את זה? תזמיני גם את זה ואת זה, וזה שראינו באותה שבת. הוא חכם, כן? עכשיו, לפני שאני קובע כאן איפה נעשה את החתונה, קודם כל תסתדרו ביניכם לבין עצמכם. יש לכם 700 בצפון, 700 בדרום. איפה הכי טוב להיפגש? באמצע. באמצע. מבחינם, תל אביב. ואייל, בין אם יש לו 300 מוזמנים, בין אם חלילה וחס... כבר לא שואלים אותו, גם עשרה אנשים. יהיה אפילו הסיטואציה, אפילו שיהיה חייל בודד. איפה החתונה תהיה? תל אביב. תל אביב. בוא נה, אייל הזה חכמולוג, באמת תחמן. הוא סידר את המצב הזה ככה שבמשפחה של סולטנה יהיה כסח, אוקיי, הם כסחו אחד השני מבחינת המיקום של החתונה, והוא הרוויח מזה. בין אם יש לה 300 מוזמנים, או אפילו רק 10 מוזמנים, החתונה תהיה איפה שנוח לו. עד כאן בסדר? הוא לא אוהב את מסעוד המספיק. אוקיי, אז קודם כל מברוק לאייל וסולטנה, אבל עכשיו בואו נדבר תכלס. בשביל מה סיפרתי את כל הסיפורים המטומטמים האלה?
חלקכם נראה לי הבין כבר את הפואנטה באמצע הדרך, אבל ניתן את השמות לדברים. שימו לב, אייל, בעצם שביקשתי שהוא יהיה בתל אביב, הוא בעצם מייצג נגד. נגד לעולם ועד תמיד יהיה בזווית אפס. תמיד. והקריאת שמונה, הרמון שאתה בקריאת שמונה, בעצם מה היא מייצגת? מייצגת משהו שהוא תמיד בזווית 90. התנגדות בזווית 90. זה סליל. זה בעצם XL. כשאני אבוא לחבר R ו-XL, יעני חתונה, אם נגיד ה-R וה-XL שווים, אוקיי? בואו נעשה את החתונה שלהם, זה 300, ועוד, הנה החתונה, דהיינו חיבור קוראים לזה חתונה, ועוד J300, אוקיי? אני רוצה לראות איפה תהיה החתונה. בואו כולם חבר'ה, נעבור בבקשה למחשבון. בואו נראה. שימו לב, אני עושה 300 ועוד 300. אוי, עשיתי. אמרו לו, נתן לי את הוועוד. ועוד 300. J. רואים כולם? רואים את החתונה? בואו נראה מה זה נותן לי. אני אומר כאילו, הנה החתונה, לא, לא. אני רוצה, תן לי איפה הזווית. שיפט, 2, 3. תראו מה יצא, רואים מה הזווית? אז הוא כרגע את המספר 424, כן? אבל הזווית איפה תהיה? פלוס 45 מעלות. כמו שאני חזיתי מקודם. הנה, למי שלא זוכר. הנה. אמרתי כן. שזה הולך להיות בזווית 45 מעלות. בואו רגע ניקח את הסיטואציה הזאת. עוד פעם, יש לנו נגד. יש לי נגד, ויש לי פה XL. XL זה תמיד בזווית 90, תמיד לעולם ועד. מה בעצם החתונה שמתוארת פה? 300. ועוד J500. תעשו לי טובה, תכניסו את זה למחשבון, תגידו לי כמה הזווית יוצאת. תעשו את החישוב. 30.96. איך, איך? ליד צה 30. לא יכול להיות. מי שאומר שצה 30, לא יכול להיות. לא, לא, 59. רגע, רגע, שני חבר'ה. 59.036. לפני שאתם יודעים לי את התוצאה הנכונה, למה לא יכול להיות בחיים, רק בשביל זה סיפור כל הסיפור. כי זה לא אמצע. בדיוק בשביל זה. לא יכול להיות 30 מעלות, בחיים לא יכול להיות. למה? צריך להיות מעל 45, ומגמה למעלה. מעל 45 מעלות. אתה מההיגיון של חתונה נורמלית אומר דבר כזה. איך יכול להיות? יש לי 500 מוזמנים בצפון. אתה, יש לי יותר מוזמנים ואני ארד דרומה? איפה תמצאו משפחה כזאת? זה לא הגיוני בעליל. חייב להיות 45 מעלות ומעלה, כמו כלום. אוקיי? אז מי שיצא לו 30 מעלות, בוודאות יש לו טעות הקלדה או משהו אחר. כן, כן, סידרתי את זה. שאולי 59. מי זה טעה, דרך אגב? ברוך. ברוך. בסדר, טוב מאוד שטעית, אני שמח. אוקיי, זהירות. אני סיפרתי עכשיו את כל הסיפור הארוך הזה, רק בכדי שיהיה לכם נורה אדומה, אבל המחשבון כתב, חבר'ה, לא הכנסתם נכון למחשבון. אני מצפה לזווית של בערך 60, בוודאות יותר גדול מ-45 מעלות. כמה יצא לכם? 59. יפה, נתתי הערכה ככה נחמדה. בואו ניקח עכשיו את הסיטואציה הזאת, אוקיי? שיש לנו נגד קטן, ואני מחבר אותו ל-XL גדול. מה המשמעות? זה 10 אום. ועוד J300. תגידו לי אתם, מה הזווית? 88.09. חבר'ה, אני לא הכנתי את המספרים מראש. אני כבר מספר את הסיפור של החתונה הזאת, אני אספר אותו בין 4-5 פעמים בשנה. אוקיי? ותארו לעצמם כבר כמה שנים מספר את זה, אני כבר מכיר את הפרופורציות של הזוויות, וזה מה שאני מנסה להסביר גם לכם. גם בלי להכניס למחשבון,
אני יודע שהתוצאה הזאת 10 ועוד J300, אם מישהו יגיד לי, אבי, יצא לי זווית מינוס 30 מעלות. אני אומר לו, תגיד לי, אתה קוקו? איך מינוס 30? איך הגעת לזה? בחיים לא יכול להיות. אומר, אבל אבי, הנה, אני מראה לך. לא יכול להיות. או, למשל, יצא לאנשים זווית של, כמה זה היה שווה, יצא להם זווית של 1.4. הוא מראה לי, יצא לו במחשבון 1.4. ואני אומר לו, יש לך בוודאות טעות. הוא אומר, הנה, אבל הכנסתי 10 בזווית J300. מישהו יכול אולי לחשוב על איזה טעות הוא עשה? שם את ה-J על ה-10 אולי, לא? לא. הוא רשם את ה-I לפני ולא בסוף. לא, אז אני עושה לו סינטקס אירו. אני אראה לכם מה הטעות שהוא עשה. לצערי הרב זה קורה לאנשים. הוא היה תקוע משום מה על מצב רדיאן. אז תראו למשל, אם אני עושה את ה-10 ועוד 300 J, אוקיי? עד פה בסדר. המחשבון נותן לי את התוצאה. אבל כשאני אומר לו, בוא תמיר לי את זה לפולארי, לקטע עם זווית, תסתכלו טוב, הוא לא יציג את זה במעלות, הוא יציג את זה ברדיאנים. תראו מה עכשיו הוא מראה לי. מה הזווית? אם אדם לא ערני, הוא יגיד שהשקול הוא 300 נקודה כך וכך, בזווית 1.53. תגידו לי אתם, חבר'ה, זה הגיוני, בואו נחזור רגע לחתונה שלנו. תגידו, זה הגיוני, יש לי 10 מוזמנים בתל אביב, 300 מוזמנים בקריית שמונה, והחתונה תהיה בזווית 1.57, אתם יודעים איפה זה? זה צפון תל אביב, הם מתחתנים. נראה לכם הגיוני, חבר'ה? אין סיכוי. אין סיכוי, זה לא הגיוני בעליל. אף אחד לא יבוא, שום משפחה לא תסכים לדבר הזה. אוקיי? אדוני, עד רד הבא, אתה כזה קטנצ'יק, תבוא אלינו, כמו שהמספרים האמיתיים אומרים. אז למה הגאון הזה... חבים והגעת. אז איך הוא הגיע, איך הוא הגיע לשטות הזאת? כי באמת הוא הכניס, נכון. כי המחשבון שלו ברדיאנים. באמת, זווית של 88 מעלות, זה 1.537 רדיאן. אבל אבי, קיבלתי את זה. אז הוא כותב לי בטעות שהתוצאה היא 300 בזווית 1.53 מעלות. אז אני כועס על אותו בחור. זאת אומרת, תגיד לי, איפה ההיגיון שלך? אז מה אם המחשבון נתן לך את התוצאה הזאת? אבל היא לא הגיונית בעליל. היית צריך להבין שהמחשבון שלך תקוע על רדיאן. שימו לב, אם אני עובר עכשיו למצב מעלות בחזרה, תראו מה קרה למחשבון, תראו מה הוא עושה לתוצאה. הוא האמיר אוטומטית את הזווית, רואים? למעלות. עד כאן בסדר, חבר'ה? כן. כן. אוקיי. בואו נמשיך עם החתונה שלנו. נעבור לגברת מסעודה. גברת מסעודה, למי שלא ניחש, בעצם מה היא מייצגת? היא נמצאת בדרום. מי שנמצא תמיד בדרום, דיינו בזווית מינוס 90, זה קבל. תמיד, תמיד קבל. תמיד, לעולם ועד. אין דבר כזה קבל שהאגב שלו לא יהיה בזווית מינוס 90. זה אוטומטית ככה. ולכן התרגיל של החתונה הראשונה עם מסעודה זה 300 מינוס J 300. חבר'ה, אם תכניסו זה למחשבון, אני מבטיח לכם, יצא לכם בזווית מינוס 45 מעלות. אוקיי? בואו רגע נעבור למשהו קצת יותר מתקדם. בואו ניקח פה את האופציה השנייה עם מסעודה. שוב, יש לנו את אייל, זה הנגד, ויש לנו את גברת מסעודה, קבל די גדול, מינוס J 700 אום. תכניסו לי אתם עכשיו למחשבון, 300 מינוס J 700, ותגידו לי בבקשה מה בעצם הזווית. הזווית חייבת לצאת שלילית, והיא תהיה יותר קטנה ממינוס 45, יותר קרובה למינוס 66.80.
אז הנה, אז אני זרקתי מקודם מינוס 70, פחות או יותר פרופורציה, לא. אבל אם הייתי אומר לכם, חבר'ה, החתונה תהיה בזווית מינוס 30, היית אומר לי, אבי, תגיד לי, אתה קוקו? לא הגיוני. לא הגיוני! אוקיי? אז מצוין. אם נעבור רגע לחתונה הזאת עם הסעודה, שיש לי עם החייל הבודד, 10 מינוס J 300, בואו נחסוך לכם, חבר'ה, זה יצא בזווית מינוס 88 מעלות, כי זה בדיוק אותו דבר, אותה סיטואציה, כמו החתונה הזאת, אוקיי? עם ה-10 פלוס J 300. וכאן זה יהיה שכפול של אותה סיטואציה, רק בחתונה דרומית, עם קבל. אז יצא בזווית מינוס 88 מעלות. מסכימים או לא מסכימים? כן. אוקיי. עכשיו מגיעים למיין איבנט. חתונה עם סולטן. אוקיי? מה זה בעצם, מורכבת. מה בעצם זה החתונה עם סולטנה? חתונה עם סולטנה, דבר יחסית מורכב. שילוב של קבל וסיל. יש לי קודם כל נגד, זה בסדר. יש לי סליל פלוס ג'יי 700. עד לפה כולם מבינים? ובהתחלה, בהתחלה, גם גברת סולטנה הביאה יחד איתה רק 200 מוזמנים דרומיים, מאופקים. זה הייתה משוואת החתונה בהתחלה. מסכימים איתי, חבר'ה? כן. אם אני מחשב רק את הקטע של משפחת הקלה, משפחת סולטנה, גם לי מחשבו אני אפשר לעשות את זה. 59.03. ועוד מינוס J200, הדבר הזה שווה ל-J500. מסכימים או לא מסכימים? כן. איתי? אם תעשו עכשיו, תעשו לי בבקשה את התרגיל. זה כמו החתונה ב-59. רגע, שנייה. תן רק להקריא ואז תתן לי את התשובה. תעשו 300 ועוד J500. כמה אמרת הזווית? 59.03. אז אני אמרתי 55, לא הייתי רחוק. אוקיי? רואים? היה לי פחות או יותר את הפרופורציה. מה אמרנו? מה עשה אדון אייל? הוא חכם. הלך, דאג, לדחוף בעצם עוד 500 מוזמנים. מהדרום. איך אני כותב עוד 500 מוזמנים מהדרום, חבר'ה? מהדרום זה מינוס ג'יי, זה בעצם קבל. מינוס 500, זה יורד בכלל. מסכימים, חבר'ה, או לא? המינוס J200 ועוד מינוס J500, ביחד כמה זה נותן לי? מינוס J700. מסכימים או לא מסכימים? אמי, את הסליל, מה שנכנס פה הסליל, לא הכי הבנתי, אם אתה יכול לחזור על זה. מה, הסליל זה ג'יי. ג'יי, צפון, זווית 90. אתה רואה החץ של נהריה לכיוון 90? כן. סליל, תזכור, זה צפון, זה תמיד ב-90 מעלות, וקבל... 90 חיובי, כאילו, בלי... בסדר, נכון. עכשיו, חבר'ה, אם תכניסו את הדבר החדש, 300 ועוד ג'יי 700, כאילו תכניסו גם את ה... 500 אורחים מהדרום. אתה נשאר באותו מקום בעצם. אתם תקבלו, המחשבה נותן לכם 300, נטו 300 בזווית, בעצם הוא לא כותב את זה. זה זווית... התחלת ב-300. אפס. בעצם מה יצא? שהחתונה תהיה בתל אביב. איתי כולם או לא? או לא? כן, כן. כן, כן. אז אם, רגע, R, XL, זה XC. אוקיי. אחרי שבעצם, מי שלא שם לב, לימדתי אתכם יסודות של חיבור וקטורי. מי שלמד פיזיקה צוחק על כל הסיפור הזה, מי שלא שם לב, לימדתי אתכם איך לחבר וקטורים, ולקבל פחות או יותר פרופורציה של איזה זווית תהיה. אוקיי? אם אני יודע מה הגדלים של הוקטורים שלי, אני יודע פחות או יותר מה הזווית שלי תהיה. עכשיו, לחתונה עם רמונד, יש שם בתורת החשמל, לא קוראים לזה סתם ככה, קוראים לשקול הזה אופי השראותי.
הלאה. שגיע אותי הדברים האלה. קוראים לדבר הזה אופי השראותי. מה הכוונה אופי השראותי? מי פה קובע את... ברגע שאני מקבל זווית חיובית, מה זה אומר? שיש לי נגד וסליל. בוודאות. אוקיי. ואם אני בקטע שיש לי זווית שלילית, חבר'ה, אוקיי? לא קוראים לזה חתונה עם הסעודה, זה בדיחה שלנו. קוראים לזה אופי גיבולי. מבינים מה אני מסביר? מה ההבדל בין השראתי לקיבולי? נו, תגיד לי אתה. תגיד לא, הבנתי שאחד שייך לקבל, אחד שייך לסליל, אבל איך זה מבחינת המילה השראותי? זה אומר שהשקול שלך, ה-Z-Total שלך, כי בעצם מה שעשיתי כאן בכל החתונה הזאת, חשבתי Z-Total, העקבה השקולה. לעקבה יהיה אופי השראותי, ברגע שזווית חיובית, אופי השראותי צריך לבנות אותה באמצעות נגד וסליל. אני אסביר את זה טרף יותר. פה אותו דבר אופי קיבולי, ופה אצל בחתונה של סולטנה, החתונה הסופית, יש לזה שם, קוראים לזה, נו, תגידו לי אתם. אופי התנגדותי, כי בעצם הנגד הוא הדומיננטי, פה הוא נותן, הוא מכתיב את הזווית, שהזווית היא בעצם אפס. יש לזה שם עוד יותר חזק, ואנחנו נלמד את זה בהרחבה. קוראים לזה מעגל תעודה. מעגל מאוד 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 חשוב. אז בואו רגע נסכם את כל השטויות שלי. שימו לב. אם אני בעצם מקבל זווית גדולה מאפס, אוקיי? זה אומר שבשקול יש נגד וסליל. רגע, חבר'ה, אבל יכול להיות שיש גם קבל בעסק, למשל. תראו על הדוגמה הזאת. אבל יותר קטן מהסטיל, כאילו? יש לי חמש, יש לי חמישה אום, יש לי פה עשרה אום, זה סליל, ויש לי פה שלושה אום. אוקיי? הסטיל דומיננטי יותר. הסטיל יותר דומיננטי. זה כמו התחלת החתונה עם הסעודה. חבר'ה, מי שלא מדבר, שיסגור את המיקרופון, זה מפריע. זה יוצא לנו, כאילו אם אני מתרגם את זה, חמש. עכשיו, אני עשיתי להם שם את כל החשמל, החלפתי להם, אתה יודע, הם, איך זה עובד? הם פותחים קריה. ברגע שהם פותחים קריה, אתה בא אליהם, כולם מלקקים. מי זה החשמל היום? אדי, מי זה אדי? פסנו את יא, אמין. אני סבא. לא, זה אדי, זה אדי. זה כיתת הערב. מכיתת הערב, טוב. חמש פלוס. פלוס ג'י עשר, מינוס ג'י שלוש. זה בעצם מה שכתוב פה. מישהו, תעשו את החישוב הזה. כמובן שהמחשבון ניתן לכם 5 ועוד J7. אוקיי? איפה הקבל נעלם? כאילו הסליל אכל אותו, בקסח בתוך המשפחה של האגבים, הסליל ניצח. כאילו, אתה יכול להחליף את הקבל והסליל בסליל אחד שקול, שהגודל שלו J7. טוב, והזווית מן הסתם תהיה פה חיובית, היא תהיה פה משהו כמו 70 ומשהו מעלות. סתם יש בלספור. 24 יצא. וכמה הגודל? תן לי את הגודל של הזה. 8.6. 8.6 בזווית 74 מעלות. אוקיי? אז שאני אומר אופי השראותי, היינו זווית חיובית, זה לא אומר שאין קבלים במעגל. יש קבלים במעגל, אבל הסלילים כאילו אכלו אותם, כאילו התגברו עליהם, בשקול, רואים? בשקול יש נגד וסליל.
זה המשמעות, בשקול יש נגד וסלים. זה אופי, לזה קוראים? אופי אשראי, כאילו אשראי. רגע, לפני הזווית, הגודל, אמרנו, זה, זה כאילו החיבור של הפלוס עם המינוס, נכון? זה התוצאה, 8.6. 8.6. זה יוצא 54, לא? תודה על התיקון. אגב, ראיתם למה נפלתי, למה קיבלתי את ה-74? זה הגיוני. זה הגיוני שיש, אבל קצת הגזמתי, ש-74 היינו צריכים שיהיה משהו כמו J10, J11, אוקיי? אבל אם מישהו היה אומר לי, אבי, קיבלתי 34 מעלות על התרגיל הזה, הייתי אומר לו, לא יכול עוד בחיים. זה חייב להיות יותר צפונה מ-45 מעלות. אז okay, 8.6 זה גודל ההתנגדות, אבי? זה גודל ה... זה מה שנובע מהשילוב של שניהם. של החמש והשבע. אם אתה רוצה לרכז את שניהם בתור מספר אחד, אוקיי? אבל מה זה בעצם ה-8.6? ייקח לי 5, הוא בזווית 0, תלביש עליו 7 בזווית 90, השקול שלהם זה 5, זה 7, זה יצא 8.6. בעצם אם תעשה 5 בריבוע, עוד 7 בריבוע, פיתגורס קוראים לזה, תקבל 8.6. אבל אני אפילו הולך לעשות את הפיתגורס, כי המחשבון עושה לי את זה אוטומטית. אגב, פה הזווית תהיה 54 מעלות. עוד ניגע בדבר הזה, סבלנות. אני מוחק את זה. אז רגע, אם אני חוזר לעשות את הסיכום שלי, אוקיי? יש לנו, אם הזווית היא חיובית, קוראים זה אופי השראותי. אם הזווית שלילית, אתם מבינים לעצמכם איפה זה חותר, זווית שלילית, זה אומר שבשקול יש נגד וקבל. אוקיי, שוב, יכול להיות סלילים גם, אבל הקבלים אכלו את הסלילים. נשאר לי כאילו קבל אחד שקול, לזה קוראים אופי קיבולי. בואו נשאל אתכם שאלה קצת יותר מתחכמת. אם הזווית שווה בול 90 מעלות, מה זה אומר? קיבולי, לא? התנגדותי, אמרת, אופי התנגדותי, לא? לא, תחשבו טוב. שיש לך רק סליל במעגל. יש רק סליל. אין נגדים בוודאות. קוראים לזה אופי השראותי טהור. זה המילה, אני לא ניסחתי את זה, כן? טהור, מה הכוונה? אין נגדים בכלל. אם ניקח את זה בקטע של מודל חתונה, אוקיי? זה יכול להיות חתונה, סתם דוגמה, בין שני מרוקאים. אוקיי? תנו לי שם של מרוקאי טוב ככה, אסלי. פרוספר, נגיד, מנהריה. בסדר? פרוספר מפה. אוקיי? יש לו 300 מוזמנים. והוא מתחתן עם פיבי. מסדרות, בסדר? נגיד ויש לה רק 200 מוזמנים. חבר'ה, זו חתונה בין מרוקאים. הוא בצפון, היא בדרום. אתם מבינים אוטומטית איפה, מה יהיה השקול? מה בעצם כתוב? צפון. כתוב פה ג'... כתוב פה... J300, כאילו כתוב מאוד, מינוס J, אני לא כותב, אני אכתוב פה כל פעם את ה... ועוד, אז זה מיותר. אפשר לכתוב ככה, 300, J300 מינוס J.
וואו, משגע אותי הדבר הזה, נכתוב את זה פה למטה. כפתור לך כפתור נלחץ, למה לשלוח? שום דבר לא נלחץ, חביבי. J 300 מינוס J 200, זה כמובן נותן לי J 100. מי שלא קולט, J 100, זה 100 בזווית 90 מעלות. אוקיי, אז זה נקרא אופי השראותי טהור. זה לא אומר שאין קבלים במעגל. קבלים יש, אבל הסליל אוכל אותם. וכאילו נשאר סליל אחד שקול שהגודל של היגב שלו 100. מה שאני יכול להגיד בוודאות, אין נגדים כלל ועיקר. כי אם היה נגד, הוא היה מושך את זה, זה כבר לא היה 90 מעלות טהור, 100%. אוקיי, לפי אותה פואנטה, אם נלך לפה, זווית שווה בול מינוס 90. הדבר הזה לא מדבר עם שליל. אופי קיבולי. רק עם קבל, כאילו. טוב, אז אפשר לקחת בדיוק את אותה חתונה עם פרוספר ופיבי, להפוך בדיוק את המספרים. בסדר? נגיד, פרוספר יש 300 מוזמנים, פיבי תבוא עם 700 מוזמנים. אוקיי, שוב, אין שום מוזמן אחד מכיוון תל אביב. לא קיים, אין דבר כזה. כל המשפחות שלנו או בצפון או בדרום. אוקיי? אז זה קוראים זה אופי קיבולי טהור. ומגיעים לחתונה הכי חשובה, כי זו ההתמחות שלנו באלקטרוניקה, זה כשהזווית יוצאת 0 מעלות, זה בעצם הייתה החתונה, אני מזכיר לכם, החתונה עם סולטנה, מה שיצא בסוף, זוכרים? הנה. יש סלילים, יש קבלים, אבל מה אני מקבל? שהזווית היא 0, לזה קוראים, אופי התנגדותי. התנגדותי. שוב, זה לא אומר שאין סלילים וקבלים, יש! אבל הם מבטלים אחד את השני, ויותר נהוג לקרוא לסיטואציה הזאת, מעגל לא תעודה, אלא תעודה, מלשון הד. ולמה קוראים לזה הד? עוד נלמד בהמשך, לא עכשיו. אז תמיד לפני הזווית זה ערך של התנגדות, תמיד או שפעמים זה יכול להיות גם מתח, זה יכול להיות זרם בזרם אפילו. אם אתה מחבר R ו-X, R ו-X, אז היחידות, אז הגודל שם זה Z, זה באומים. Okay. אם אתה תחבר זרמים, אז יהיה באמפרים, תחבר מתחים, יהיה בוולטים. עכשיו, אפרופו מה שמאור שאל, אני הראיתי לכם כרגע מודל חתונה, דהיינו על חיבור, בעצם חיבור טורי של R ו-X, לא משנה, R ו-XL, R ו-XC, אוקיי, R ועוד XL ועוד XC, אבל בעצם אני נתתי לכם פטנט, איך אני יכול פחות או יותר לשער את הזווית שהולכת להיות לי בתצוגה הפולארית. 300 ועוד J500, אני יודע שהזווית צריכה לצאת לי פחות או יותר, בלי אפילו מחשבון, זווית של בערך 60 מעלות, וראינו גם שאני צדקתי בניחוש שלי. זה גם יעבוד אותו דבר, אם אני אקח כל מספר מרוכב, ולא משנה עכשיו מה היחידות שלו, אמפרים, וולטים, אוקיי? 300 ועוד J500, אוקיי? גם ייתן לי את התוצאה, את הגודל, והזווית תצא לפי הפרופורציות ביניהם. אוקיי, אחרי שכל כך בלבלתי לכם את השכל, בואו נחזור לתרגיל שלנו. אבל שכחתם שהיה דבר כזה. שכחתי מה זה X עוד פעם. Z זה הקבל, הבנתי. X זה קבל, כאילו? פה בתרגיל, התבררתי עם התרגיל השני שהיה באותו מבחן, אוקיי? בתרגיל השני, אני אראה לכם את זה. הנה. זה התרגיל המקורי, תכף אנחנו נחזור אליו, אבל תראו את התרגיל השני שהיה באותו מבחן, שגם אותו נפתור. שימו לב מה כתוב בסעיף ב'. מה כתוב פה? אופי. אופי המעגל. קבע את אופי המעגל, נמק את תשובתך. אתם יודעים מה צריך בעצם, מה הוא מבקש בסעיף ב'?
תחשב לי את זה טוטל, תחשב את זה טוטל, ברגע שאתה יודע את זה טוטל, לפי הזווית שלו אני אגיד לך מה האופי. בוא, איך אתם יודעים, הכנתי פה, הכינותי מבעוד מועד, פתרון. אגב, תמיד אני אומר לכם איך לכתוב בצורה מסודרת, אז אני עשיתי את זה בזמן המבחן, אוקיי? לא היה לי את הזמן, כי מיירתי לשיעור איתכם, לא היה לי זמן לעשות את הסרטוט, שזה לא בסדר. אבל תראו למשל איך אני כותב. זה בזמן מבחן. רואים? דעתי די מסודר, אוקיי? גם אם הכתב יש יותר יפה ממנו, לבריאות, אבל הדברים מסודרים, אתם רואים? הסגרתי אותם, כתבתי נוסחה, יש חיצים, איפה אני הולך, רשימת מקולת. זה התרגיל בדיסי למי ש... מי שראה אולי. עוד תרגיל. במקול מסודר, יש סרטוט, אני שם צבעים אם אני יכול. זה אגב התרגיל, זה התרגיל שלנו. בוא נראה, פתרנו נכון? כן, פתרנו נכון. הנה, רואים את התוצאות? רואים את התוצאה של זה טוטל שלנו? כן. אגב, הנה, תראו. עכשיו לאור התוצאות שדיברתי. שקיבלנו ולאור ההסבר. איזה אופי יש למעגל שלנו? השראותי, קיבולי... אופי קיבולי. או התנגדותי? קיבולי. ודאי קיבולי. איך רואים את זה? הזווית במינוס. מינוס 50... עכשיו, אני עכשיו עשיתי אתכם משהו יותר חכם. אם הזווית היא מינוס 53.1... אם הזווית היא מינוס... תראה, למי יש פה מיקרופון שמפריע? טרקין אברהם, טרקין אברהם עושה שמרש. אברהם, שתהיה לי בריא. מה אני? תודה. אוקיי. אז, אם שימו לב, בואו נעשה קצת משהו עכשיו יותר חכם. אם קיבלתי, מישהו אומר לי, תקשיב, אבי, יש לי זווית של מינוס 53.1. מה אתם יכולים להגיד לבד? שבוודאות מהזווית הזאת אני מסיק שיש לי בוודאות נגד וקבל. מסכימים או לא מסכימים? בוודאות, למה, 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 למה נגד בוודאות? קבל הבנתי, כי זה מושך לשלילי. נו, ואם היה, אם היה רק קבל... כי זה לא מינוס 90. אם היה רק קבל, מה היינו מקבלים? מינוס 90. מינוס 90 בול! מסכים או לא? זה עם השני מרוקאים, זה עם השני מרוקאים. אם היה שני מרוקאים, מאור, שני מרוקאים. הבנתי, אוקיי. אבל ברגע שיש לך כבר משהו שהוא לא בול 90 או מינוס 90, אוקיי, זה כאילו מושך... בוודאות יש לך נגד. עכשיו אני אומר עוד, אני אומר משהו יותר חכם. לפי הזווית 53, אני שם איתכם כסף. הנגד והקבל, קצת יותר גדול מהנגד. איך אני יודע את זה? בגלל שהוא יותר מ-45 כאילו? בדיוק. קרוב ל-90. בדיוק. אם הם היו שווים, הנגד והקבל, היה בול מינוס 45. אם הנגד, נגיד, לא יודע, אין דבר כזה, אין דבר כזה מרוקאית בודדת, לא קיים. נגיד, נחזור רגע ל-One Note, שאני יותר פשוט, רגע אני אסביר לכם משהו. נגיד, והיה סיטואציה מוזרה שכזאת. יש לנו את החתונה, אייל עם 300 מוזמנים, דיינו הנגד, ולא יודע איך מצא מרוקאית עם משפחה, לא יומן כי היא סופר, רע 10 מוזמנים. מדע בדיוני, כן, אבל נגיד, איפה החתונה תהיה, חבר'ה? באיזו זווית? 1 ומשהו מעלות, חבר'ה. זה יהיה משהו כמו 1.5 מעלות. 1.2 מעלות. שם החתונה תהיה. תעשו טובה, תבדקו אותי. תעשו, בואו נראה, 300 ועוד J10.
תגידו לי אתם, איך כמה... 1.9. 1.9. אז בשביל להתחשב במשפחת הקלה, עושים את החתונה בצפון תל אביב. בסדר? זה בעצם המשמעות. אז בואו נחזור לקובץ של השאלה. כן, הנה. אז מה אני הסברתי לכם? אני מהמינוס 53.1, קודם כל אני קולט שיש פה נגד וקבל, זה כולם מסכימים. ומכיוון שזה יותר לכיוון דרום, אבל קצת, קצת, אני טוען שהקבל, השקול, קצת יותר גדול מהנגד. בואו נראה. אני צודק, תראו. לנגד, קוראים לזה R total, יש 1.728 מוזמנים, ואילו לקבל יש קצת יותר גדול, מינוס J 2.304. רואים את זה, חבר'ה, או לא? כן. מסכימים? אז למשל, אם היו שואלים בתרגיל שלנו מה אופי המעגל, הייתי אומר שזה אופי קיבולי. בואו תראו למשל את התשובה לשאלה, לסעיף ב', בשאלה ששאלו את זה במפורש. תראו מה עשיתי. ביקשו את האופי המעגל, תראו, חישבתי Z total, אתם יכולים אפילו להבין בעצמכם ממה שכתבתי פה, מה הולך כאן, כן? זה קבל מקביל לנגד והשקול בטור לנגד וסליל, השקול שלהם מקביל לקבל. נכנסתי הכל למחשב. חבר'ה, מה שאני מלמד אתכם, אחד לאחד אני פותר ככה גם בעצמי, במבחן, אוקיי? תראו מה קיבלתי בשקול, בזה טוטל השקול, אוקיי? קיבלנו זווית מינוס 37.87. מה זה אומר? הנגד יותר גדול מה... שההתנגדות יותר גדולה מהקבל. שיש לי נגד וקבל, ושיש לי הנגד יותר גדול. בואו נראה. הנה, באמת כן. הנגד יותר גדול מהזה. כן, אדוני, אתה יכול קיבולי. לשאול, לא צריך להרים את היד. אבי, שאלה, רק עכשיו נכנסתי לשיעור. מה, אני לא יודע נגד מי. היה, וולי, פספסת פה. אני גם תוך כמו... כדי עבודה, אני לא הכי... אני יודע, היה 10 חתונות, חביבי. אז לא יודע, אתה מתחיל עוד שאלה עוד מעט שאני לא אפריע סתם. בוא תשים את עצמך על מיוט, תראה את המשך השיעור, אנחנו אגב עוד מעט, עוד 25 דקות מסיימים, אחרי זה תראה את ההקלטה בצורה מאוד מסודרת, אל תדע. בסדר? תודה, סליחה. לא קרה שום דבר. אז אופי התנגדותי, זה אומר שהקבל והסליל שווים, אבי, נכון? זה מה שהבנתם? הקבל והסליל מבטלים אחד את השני, נקבל זווית. ושהם שווים. בסיטואציות מסוימות הם שווים, אני בכוונה לא רוצה להגיד את מה שאתה אמר. תשימו לב, בגלל שהזווית היא שלילית, רואים מה קיבלתי? מה כתבתי אוטומטית? אופי קיבולי. חבר'ה, מי עם מיקרופון פה פתוח? באמת. יאללה. אוקיי. אז קיבלנו אופי קיבולי, גם בתרגיל שלנו, גם בתרגיל השני. בואו נחזור לתרגיל המקורי. תרגיל מקורי. אבי. כן. אתה תוכל לשלוח את הפתרון של זה, של כל המבחן? בלי נדר, נשתח לכם. אוקיי, אז עשינו עד עכשיו ודיברנו בהרחבה, אני מהיום והלאה נקרא לזה מודל החתונה. תגידו חבר'ה, לפי מודל החתונה, איזה זווית? קיבלנו זווית נורמלית או לא? אז אם תבינו שבעצם מודל החתונה, בעצם זה שם נרדף לחיבור וקטורי. חיבור וקטורי, המשמעות שלו, שיש להתחשב גם בזווית של כל דבר. אוקיי? אי אפשר לעבוד בזרם חילופין, בלי להתחשב, למשל תראו, כתוב לי פה ב-Z2J8. מישהו טיפש, מה יעשה? 8 ועוד 8. הוא אומר, כמה שווה Z2? שווה 16. אוי ואבוי. אתם מבינים? הוא שינה לחלוטין
את Z2. מה זה 8 ועוד 8, חבר'ה? הוא בעצם אמר שיש שני נגדים בטור. זה נכון, חבר'ה? זה לא נכון. זה לא הסיטואציה. או למשל Z3. הוא יגיד לי 4 מינוס 4. קודם כל, יטמבל, אין נגד שלילי, אין דבר כזה. אוקיי? וגם מה הוא קיבל? 0 אום. אז מה הוא אומר? Z3 זה בעצם חתיכת חוט. לא נכון. זה פשוט... אין לי מילים אחרות להגיד. זה שטות גמורה. חייבים בשביל לחבר את הדבר הזה, 4. זה 4 בזווית 0, וזה 4 בזווית מינוס 90, בשביל לחבר את זה, עושים חיבור וקטורי, חיבור וקטורי בסלנג שלנו, מודל חתונה. ואם אני חוזר לתרגיל, סתם עוד הערה חשובה, שלחתי לומר אותה מקודם. אם אני אגיד לכם שקיבלתי תוצאה של חתונה מסוימת, תעזרו לי לשחזר את החתונה. לא משנה עכשיו מה הגודל, הזווית 120 מעלות. איך החתונה הזאת נראית? ממה היא מורכבת? מסלם. הקבל קטן. בוא נעזור לכם קצת. 120 מעלות זה משהו פה. זה 120 מעלות. מסליל לנגד? סליל זה נכון. כי מי שמושך אותו כלפי מעלה, זה תמיד יהיה סליל. יכול להיות שרק סליל? אבל זה בדיוק כאן, הנה. אבל חייב שמישהו גם ימשוך אותו למטה, לפה. זה דבר מוזר. וקבל קטן ממנו אולי? לא, לא, לא. אתה מקבל דבר שהוא... אבל אין נגד סלילי. או, זה מה שאני אומר. אין נגד שלילי, אין דבר כזה. לכן זה הסליל? מה שמופיע פה, אי אפשר לקבל אותו בחיים. לא תקבלו, מכיוון שאין נגד שלילי, מי שיגיד לי, אבי, חישבתי זה טוטל, והזה טוטל שלי יצא בזווית 92 מעלות. זה לא מעניין אותי, אני אומר לו, תקשיב, בוודאות היית, בוודאות. כי החתונה מתקיימת רק בתוך הארץ, בגבולות הארץ. 90 למינוס 90. 90 למינוס 90. חתונה ב-120 מעלות זה כמו להתחתן בקפריסין. מרוקאים לא מתחתנים, מרוקאים לא מתחתנים בקפריסין, תרדו מזה. תתחתנים פה בארץ. אבי, אתה גולש. לא, פגעתי למישהו ב... אבל לא משנה. אני אקשיב לך את זה. טוב, לא משנה עכשיו. על כל פנים, לא יכול להיות בחיים, מכיוון שאין נגד שלילי, בחיים לא תקבלו שהשקול, המודל חתונה של Z או Z total בכלל, יהיה יגלוש לי מעבר ל-90 או המינוס 90. אוקיי? אותו דבר, נגיד סיטואציה, שימו לב, שוב, מישהו אומר לי... גם מינוס 120 לא יכול להיות. נכון, נגיד מישהו אומר לי... לא יודע מה הגודל, בזווית, סתם אני זורק, מינוס 90.5 מעלות. אוקיי? המשמעות של זה, אם אני מסתכל... חתונה בסיני. אוי, רואה. תפסתי לעצמי את הטעות. מה באתי לעשות בטעות? שיש לי חתונה עם סליל. זה לא נכון. החתונה צריכה להיות בדרום. זה קבל. טעות, הנה, מצאתי את הטעות של עצמי, תראו אם... תפסתי את עצמי באמצע. המודל חתונה עובד גם על עצמי, שאני אצא את הטעות שלי. אז יש לנו חתונה, כאילו, בוודאות קבל, זה... נעשה לכם יותר פשוט, סליחה. השקול הוא בזווית מינוס 90.5. מינוס 90.5... זה זווית פה.
זה נגיד זווית של מינוס 90 וחצי. מה המשמעות של זה? חתונה בסיני. שיש לי קבל, חתונה בדרום, אוקיי? מסכימים? ושוב, חתן, אומנם טוב, עשיתי זה בלי פרופורציות, אבל החתן נורא נורא קטן, אוקיי? אבל שוב, זה יהיה לי מינוס R. אין דבר כזה נגד שלילי, לא קיים. לא יכול להיות דבר כזה, ולכן, אבל אבי זה כמעט מינוס 90, זה לא מעניין אותי. זה שטות. קיבלת נגד שלילי, טעות חמורה, בלתי אפשרי. זה יכול להיות רק ברבע הראשון או הרביעי. נכון. נכון. הגבולות של הזווית של פי בשביל זדים, זה או באפס, סליחה, בין 90 למינוס 90. אוקיי. שאני רואה גם בדילי את התגובה של אייל. אייל, מה זה אתה לא מזמין את ההורים? לא תזמין את ההורים, הם מפוצצים את החתונה. טוב. רגע, אבי, שאלה, היה כמה דברים של זווית 100 או משהו מ-100, מזווית 0, או רגע. או, יופי, חיכיתי לשאלה הזאת. שים לב שאמרתי שלא יכול להיות זוויות כאלה, זוויות כאות קוראים לזה, איפה? בחישוב של זדים, כי אין נגד שלילי. תגיד לי אתה, זרם שלילי יכול להיות? יכול להיות. בטח שיש. מתח שלילי יכול להיות? כן, יכול להיות. אז תקשיב טוב, שאם מישהו אומר לך, קיבלתי 100 בזווית 100 מעלות אום, אתה אומר לו, תקשיב, אני חייב להגיד לך, קח תעודת מטומטם. לא קיים דבר כזה. אבל אם אגיד לך, תקשיב, יש לי 100 בזווית 100 מעלות וולט. זה יכול להיות. יגידו לך, תקשיב, יש לי 5 בזווית מינוס 200 מעלות אמפר. זה יכול להיות. אם תפרק את זה, אתה תקבל שחלק מזה זה זרם שלילי. זה בסדר, זה יכול להיות. לא קרה כלום. זרם שלילי, יש לזה משמעות פיזיקלית. הזרם הולך בכיוון הפוך. בסדר. אבל אם תכתוב לי את השטות הזאת, אוקיי? זה על המקום אני נותן לבן אדם אפס במבחן. בן אדם שלא מבין, שלא יכול להיות לקבל זווית קאה בזדים, הוא לא מבין מה זה... מה זה מודל חתונה, ומה זה המשמעות של מודל חתונה. בשביל לקבל זווית מינוס 200, או בכלל זווית קאה, צריך נגד שלילי. אין דבר כזה, אין נגד שלילי, ולכן התוצאות האלה הן שטות גמורה. במתחים וזרמים, למה לא? יכול להיות. בסדר, חבר'ה? פה... אחרי כל המודל חתונה הארוך הזה, ואל תדאגו, אני אחזור על הדברים, על העקרונות שלו עוד ועוד ועוד, אנחנו צריכים זה, זה חשוב. מבקשים למצוא, אני אזכיר לכם, מצאנו את זה טוטל, מבקשים למצוא את, מה זה? זרמים I טוטל, את I2 ואת I3. מזכיר לכם שכתוב פה, שהזרם כאן נתון 10 בזווית 90. עכשיו שאף אחד לא יגיד לי, אבי, מה זה אומר? זה אומר שזה סליל? אני לא אמרתי את זה. הקטע של סלילים, אני יכול להגיד, אם היה פה יחידות, אום. זה אומר שהזרם הוא 10 אמפר, הזווית שלו 90. בסדר, ככה זה. אוקיי, אז בואו נעזור לכם קצת. מזכיר לכם. I1 שווה 10 בזווית 90, זה נתון. ורמז, מצאנו שזה טוטל, כמה יצא? 2 נקודה... יוצא זה טוטל.
לא אוהב אותי, לא אוהב אותי. רגע, נתנצל על הבלגן שלו. אין, אין, אני אשמח שמישהו יגיד לי, אני לא נוגע במקלדת, למה הוא עושה לי... אני רואה שיש דברים שאני אלחצים לך בתוכנה. אבל איך? אתה משתמש בעכבר במקרה או ב... לא, אני בעת. אולי יכול להיות עם החיישנים שלו, אני לא יודע, משהו נלחץ שם במערכת. לא, אני מנסה לראות איך אני עושה. הכפתור של המחק למעלה. כל פעם אני נלחץ. לא, לא השתמש בו, אבל... איפה הכפתור של מחק למעלה? יש את ה... לא, אני לא מגיע לה, אני לא מגיע לפה בכלל. לא, זה לא עם העכבר. לא, לא, מה פתאום, לא מגיע לשם. מוזר. אני מזיז את העכבר, אני מזיז את היד שלי, לא יודע, מוזר לי נורא. לא, לא יודע. זה טוטל, יצאנו 2.88 בזווית מינוס 53.13, אם אני לא טועה. נכון, אני צודק? נראה כבר מרוב שפתרנו, כן, זה זה. אוקיי. אז יש לי Z-Total, ויש לי את I1. I1 זה לא I-Total. יש לי מישהו רעיון איך לחשב את הזרמים I-Total, I2 ו-I3? עכשיו זה כבר לא, שימו לב, זה כבר לא שאלה בזרם חילופין. זה כבר שאלה ברמה של DC, לא אחד, כבר DC חצי. עד כדי כך. אפשר למצוא את הזרם הכולל, ואז להחסיר... איך, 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 רגע, איך? יש לנו את U ואת העקבה... אין לך U. אין לך את U. U לא נתון. כל הנתונים מול העיניים שלכם על המסך. אפשר למצוא את U. זרם של I1. נתן לך את המתח, ואז המתח מקביל לכל השאר. רגע, I1 כפול מה? I1 כפול Z1, ואז נתן לך את המתח. נכון מאוד. אז באמת, יפה, יפה, טוב מאוד, אמרת נכון, איתמר, באמת, אם עושים I1 כפול Z1, אני מקבל את המתח עליו, אבל Z1 מקביל ל-U, אז אני מוצא את מתח המקור. אם יש לי את מתח המקור, אז מתח המקור חלקי Z-Total, מה ייתן לי? I-Total, מסכימים? כן. ואחרי זה... ה-U total, אפשר לעשות מחלק זרם, אבל יש משהו יותר חכם. ה-U זה בין A, סימן רק A ולא עשה B, נו, מצחיקים, לבין הנקודה הזאת, B. אז הוא גם ב-Z4. UAB, לא, זה לא על Z4, תסתכל טוב, תיזהר. זה על כל A, זה על כל הזה, זה על כל... זה על כל הענף הזה. אם אני אמצא, אם אני אעשה U חלקי כל הענף הזה, אני אקבל, את הזרם הזה. בעצם קוראים לו I4. ואז תפחיד מה-I-Total, את ה-I4. ואז אני יכול לעשות פה, לחלק זרם. יגידו לאנשים, אבי, אתה מסבך את החיים, זה יותר מדי קשה. שימו לב, אני במקרה יודע שכל הגוש הזה של Z2, Z3 ו-Z4, במקרה, הכינות עם מראש, אני יודע שכמה הוא שווה, 4.8. זה יהיה נורא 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 קל לעשות את החישובים פה. מבינים מה אני רוצה לעשות? בואו תראו, שלא תלכו לאיבוד, אתם כבר חצי מעולפים, עוד כמה דקות גם מסיימים. לא שמתם לב, אבל עברו שעתיים פלוס פלוס. הנה, זה התרגיל. בואו תראו את הפתרון שלי המוכן לאותה שאלה. למי יש כל כך הרבה ציפורים בבית שאני שומע את זה ברקע? הם לא שלי, אבי. אה, לא שלך? טוב, בוא נראה. א', א' פתרנו, רואים הכל כתוב מסודר.
עכשיו הנה, סעיף ב', מה עשיתי? מה שסיפרתי לכם הרגע. I1 כפול Z1, רואים? קיבלתי, הצבתי את זה כמו שצריך, קיבלתי שהמתח הוא 36 בזווית 0. ככה את זה, המתח המקור. אוקיי? אחרי זה, מכאן נובע, מצאתי תוך שנייה אחת את I total. חוק הום, U חלקי Z. הצבתי, קיבלתי שה-I total 12.5 בזווית 53.1. מסכימים מה שעשיתי פה או לא, חבר'ה? אתם איתי, חבר'ה, או לא? כן, הנה, אני רואה פה שעשיתי, אתם רואים, אני רואה אפילו לעצמי עשיתי דרך אחרת בשביל הזרם הנוסף, עשיתי חוק קירחוף לזרמים, עשיתי I total, פחות ה-1, הנה, נעבור לסרטוט כדי שתראו למה אני מתכוון. ה-1 לא מצאנו, לא? ה-1 לא מצאנו. ה-1 נתון. שימו לב, אני יודע את ה-1, מצאתי את ה-i-total, ה-i-total זה פה. זה מעדיף. ה-i-total פחות ה-1, קיבלתי את הזרם פה. רצה חלק שוב פעם. אז רגע, קודם כל, הראיתי לכם אפילו, אמרתי לכם בעל פה דרך אחת, פתרתי בדרך שנייה. מה זה משנה? זה אותו דבר, חבר'ה. הכל אותו דבר. אז אם אני חוזר ל... יתרון שלי, אוקיי, אז עשיתי, מצאתי את הזרם הכולל של 2-3, באמצעות חוק קירחוף לזרמים, הנה, אל תחפשו היגיון, זה לא 12.5 פחות 10, חס ושלום, זה 12.5 בזווית 53.1 פחות 10 בזווית 90, מי שלא ישים זוויות, יקבל שטויות. אין משמעות לזרם חילופין בלי זוויות. וקיבלתי שהזרם הוא 7.505 בזווית 0. ועכשיו, בשביל למצוא את הזרם I2, עשיתי, מה זה הנוסחה הזאת, חבר'ה? מחלק זרם, לא? מחלק זרם, אם תסתכלו, זה המקרה הפרטי של מחלק זרם. רציתי את I2, מה שמתי למעלה? חבר'ה, אותם נוסחאות כמו ב-DC, בדיוק אותו דבר. אם אתה רוצה את אותו אחד, אתה מוסיף מינוס, נכון? מה שזכור לי. אם אני רוצה את אותו אחד... אם אתה רוצה לשים במונה, אתה מרגש את הקטע הרפוך. אני עושה עם אחד חלקי, הכל פה עם אחד חלקי. אחד חלקי. אוקיי, שימו לב, הצבתי וקיבלתי זרם כזה, וב-Z3 קיבלתי זרם כזה. אני אתן לכם את הפתרון, אתם... תיקחו בתור שיעורי בית להגיע לתוצאות האלה. זה מה שאתם צריכים לעשות. אוקיי? זה לא כזה מסובך, חבר'ה, זה ממש עבודה נטו במחשבון. וגם החבר'ה של כיתת ערב, שרואים אותנו עכשיו בשידור חוזר, גם השיעורי בית שלכם לפתור את התרגיל, ויש לכם פתרון מלא. ושוב, לא בשביל להשוויץ. תראו איך הפתרון הזה מסודר, ברור, אוקיי? מרווח. רואים מה אני עושה, הכל אחד אחרי השני. צריך להשתדל להגיע לרמה כזאת במבחן. ככה צריך לכתוב, זה המודל. עכשיו בוא נראה מה הוא רצה בסעיף ג'. סעיף ג', סעיף ג', סעיף, אני קורא לו בצחוק שיעור ציור. למה שיעור ציור? מה זה? הוא לא נותן לזוז. מה הוא מבקש בסעיף ג'? עכשיו אנשים רואים איזה נבלים. סרטי דיאגרמה פזורית של הזרמים, ה-i-total, ה-1, ה-2, ה-3. תתרגשו מהמילים המפוצצות. במקום דיאגרמה פזורית, אפשר לקרוא לזה דיאגרמה וקטורית. נגיד, יופי, יבי, גם דיאגרמה וקטורית לא יודעים מה זה. אז קודם כל, פזור ווקטור זה אותה מילה. פזור זה, בסלנג של החשמל, זה וקטור עם פאזה, אילו, זה גודל עם זווית. אז פזור ווקטור בשבילכם, זה אותו דבר.
מה זה כוונה דיאגרמה פזורית? לעשות חצים לפי הפלוס והמינוס. בדיוק, זה שיעור ציור. הוא אומר, תקשיב, אין לי כוח לבדוק את מה שכתבת. אין לי כוח. אני אגיד לכם פשוט סוד, למרות שזה מוקלט. אני אומר לכם, ככה זה עובד. אין לי כוח לראות איך כתבתם כל דבר, מה כולם כותבים כזה מסודר, הלוואי, הלוואי. הם כותבים בבולגן, ו... זאת אומרת, בשביל לעשות חיים קלים לבודקים, תקשיב טוב, קח את התוצאות של I-Total, קח את התוצאה, קח את התוצאה של I-2, קח את התוצאה של I-3, קח גם את הנתון של I-1, במקום לבלבל את השכל עם חישובים, תמונה אחת שווה 1,000 מילים, מה אני מבקש שתעשה? את זה. קח מערכת צירים, ותסרטט לי פחות או יותר את התוצאות שקיבלת. מה הכוונה? איך עשיתי את זה? למשל, I1, אני מזכיר לכם, מה הגודל שלו היה? זה היה נתון. מה הגודל שלו היה? 10 בזווית 90. איתי חבר'ה, לא איתי? כן, כן. קטן עצתי בין 90 למינוס 90, אז זו עלינו. עשיתי מערכת צירים, חבר'ה, וסימנתי חץ, זווית 90 מעלות, קראתי לזה, I1, זהו. הוא עשה גם את I-Total. I-Total יצא לנו 12.5 בזווית 53.1. מה אתה חושב שעשיתי? לקחתי פחות או יותר, כן? בזווית 50, פחות, אני לא לקחתי מזווית, פחות או יותר 53 מעלות, עשיתי קו, שיהיה יותר ארוך מה-10. כתבתי, I-Total 12.5. אותו דבר, I-2, יצא לי 3.3, בזווית מינוס 63 מעלות, מינוס 63 מעלות צריך להיות למטה. רואים? הנה I-2, עשיתי אותו כמובן יותר קצר מה-10, מטבע הדברים. ויש לי גם את I-3, 6.713 בזווית 26. שוב, זה נראה לכם מסובך, בעצם לקחתי את התוצאות שכבר יש לי, והעברתי אותן למערכת צירים. מה יש בזה? שום דבר. אין פה שום חישוב נוסף. זה לקחת ולצייר על מערכת צירים את הוקטורים שהוא ביקש. זה הכל. זה מינוס ב-I2 כאילו, ששכחת במקרה, או שככה זה לא עושים בסרטון? אז זווית, בגלל שהיא למטה, כבר זה אוטומטית מבינים שזה מינוס. לא לכתוב פה מינוס 63, זה טעות. טוב ששאלת. לא, בזרם, I2, זרם. זרם, זרם לא שלילי, אדוני. זה לא היה שלילי. זרם, הזווית שלילית. אגב, סתם שתדע, אין דבר כזה מספר מרוכב שלילי. אין דבר כזה, לא קיים. אין דבר כזה מינוס 3 בזווית 70. לא קיים, זה טעות. אין מספר מרוכב שלילי. למה אני אזכיר שיעור אחר? אוקיי, חבר'ה? שאלות על מה שעשיתי עכשיו, עשיתי היום. מה שאני נותן לכם בתור שיעורי בית, גם לכיתת בוקר, גם לכיתת ערב, לא צריך להגיש לי את זה, זה בשבילכם. אוקיי? אני אשלח לכם את גם את התרגיל DC, עם הפתרון המלא. פה למשל, תראו איזה תרגיל מצחיק נתנו להם. כמה חוגים יש פה? ארבעה חוגים, אבל כמה חוגים סימנו פה? שלושה. אוקיי, מה זה צועק? מה צריך לעשות פה עם IS ו-R1? זה צריך לעשות טריק רובוט טריק. זה כל כך כאילו מובן מאליו שלא אמרו את זה. לצערי הרב, אמר לי מישהו שישום, דווקא מהתלמידים החזקים, שלא יודע מה נפל עליו, הוא פתר את זה בלי לעשות טריק רובוט טריק. לא יודע איך הוא עשה את זה, כי אם עושים ככה, טוב, הוא עשה כנראה שברת, שילמת, הוא לא שם לב שיש פה עוד חוג. זה עצוב. איתו, הוא צריך לעשות פה טריק רובוט טריק, ולמצוא את הזרמים, למצוא אחרי זה אם E2 הוא ספק או צרכן, ולמצוא גם את המתח על R1. תראו את זה, לא צריך להגיש לי, זה בשבילכם, חזרה, לשמור על התנור חם. תראו את שאלה 5, יש לכם פתרון מלא לשל זה. תרגיל 6 לא רלוונטי, זה לא בתוכנית לימודים שלכם. אוקיי, זה תרגיל נורא קל. בתנאי שיש לכם מסכון, מתאים.
לא רלוונטי, תדלגו, זה לא מעניין. תרגיל 7, עשינו אותו, את א' פתרנו פה, ב' עשיתי אותו ככה בחפיף, ג' עוד יותר חפיף, יש לכם פתרון מלא, תפתרו ותשבו, ומי שיכול, מי שיכול, שינסה לפתור את תרגיל 8. אוקיי, פה למשל, אתם רואים מה כתוב כאן? זה לא בסדר. כתוב פה 30 שורש 2 סינוס בלה בלה בלה. זה לא טוב. צריך להמיר את זה לאפקטיבי. אוקיי? עוד דפקט שיש פה בשאלה, זה בכוונה עשו את זה. מה כתוב פה? מה חסר לי פה? מינוס J. מינוס J, יפה מאוד. ופה מה חסר לי? פלוס J. J, ופה מה חסר לי? מינוס. וזה לצערי הרב טעות מאוד נפוצה. אתם יודעים מה אנשים עשו במבחן? 30 מקביל ל-40. לא טוב! זה 30 מקביל למינוס J 40. את צריך בתרגיל הזה קצת לשפץ את המעגל, להפוך את זה לאפקטיבי, להדביק להם כתומות J ומינוס J בהתאם. ברגע שעשיתם את זה, אפשר לפתור את התרגיל. טוב, א' וב', א' ב' וד' תדעו לחשב. ג' אני צריך עדיין ללמד איך מחשבים מספיקים בזרם חילופין. למי שרוצה בכל זאת, אוקיי, אני אשלח את זה. לא, אני פעם באה עשה את תרגיל 8. כל התרגילים פתורים בצורה מאוד מאוד מפורטת. אגב, תראו כמה זה קצר. אוקיי, אני צריך ללמד אתכם איך עושים את זה. אבל זה באופן עקרוני, זה קצר מאוד מאוד. אוקיי? אז אני תכף אשלח לכם את הקובץ הזה, ולא לשכוח מה שביקשתי, רגע שנייה אחת אני אעצור את ה...